ערוץ 20, שידור חי, אנחנו יום ראשון, 3:00 PM. מתחילים כבר, איך אומרים, לצאת מהקורונה, לא לגמרי, אבל כבר ממש רואים הרבה אורות בקצה המנהרה. אבל עדיין, כמובן, לאט לאט מתחזקים, מתחברים ומצדיעים להמון אנשים שעושים לנו את החיים קצת יותר קלים, למרות כל הבלגן והייחודיות של התקופה הזו. עכשיו יש לי הכבוד הגדול לדבר עם להקת ניגון, מוזיקה יהודית חדשה ישנה. מה שלומך, יקירי? נפלא, ברוך השם. בוא תציג את הלהקה שלך. תום לב על הסקסופון. איתמר דן על הקלידים, לי קוראים עופר שניידר. עופר שניידר. ולא נמצא איתנו, בהתאם להנחיות, המתופף שם, יוסי לוי. למה? כי היה גבול כמה אנשים שם להתופף פה, כן. אנחנו שומרים על בטיחות מסוימת, למרות שאנחנו מבינים שכולכם בריאים וכולכם טובים. ספר לנו מה זה להקת ניגון יהודית, מוזיקה יהודית חדשה ישנה. כן, ההרכב הזה נוצר במטרה להביא לעולם מוזיקה יהודית חדשה, מוזיקה מקומית, מוזיקה קהילתית, מוזיקה רוחנית, מוזיקה שמקרבת את האדם לעצמו, מרוממת אותו מעל החול של היום-יום, מעל החיצוניות של היום-יום לתוך. ומה, אתם מרגישים כמו איזה שליחים של לחבר את כולם דרך המוזיקה? המוזיקה היא כלי חיבור ליהדות? קודם כל רצינו לחבר את עצמנו בתור מוזיקאים שהרבה שנים עסקו בג'אז ובהפקות ובכל מיני סגנונות, ובאופן טבעי גם בחתונות ובשמחות. חיפשנו איזה משהו שמאחד את המקומיות, היהדות שלנו, ביחד עם כל הידע המוזיקלי שלנו, ומצאנו את זה בניגן, שהלב שלו זה הניגון החסידי, הניגן. ניגן. ושהוא בעצם, כמו שהעולם אומר, יש מוזיקה מקודשת, מוזיקה... מרוממת אולי. כן, יש היום בעולם מדברים מוזיקה מקודשת, מעגלי שירה. נכון, נכון. אז זה המוזיקה המקודשת של החסידים, של היהדות של אירופה, של מזרח אירופה. וזה שירים יפהפיים, אוצר. שירים בדרך כלל קצרים, שחסידים חוזרים עליהם שוב ושוב, ושמטרה להיכנס איזה מצב נפשי. ממש? כאילו זה יש... תהליך רוחני כזה. כן, החזרה והניגון עצמו, האיכות שלו, היא מעוררת רגשות של שמחה, או להבדיל של געגועים, של התבוננות. וחסידים השתמשו בניגונים האלה כשהתקבצו לרבה, כל מיני אירועים קהילתיים, כמו טישים או ימים טובים. והשתמשו בניגונים האלה כדי להוריד מהם את האבק של הדרך ולהרגיש יותר נוכחים שם. ואנחנו חיברנו את העוצמה הזאת עם הכוח והידע המוזיקלי שהבאנו מהג'אז ומסגנונות מוזיקת עולם, האלתור שהרגשנו שהוא מאוד מתאים. זה התחיל בתור ניסיון, זו ההפתעה הגדולה. איך זה ניסיון? איך זה התחיל? מה ניסיתי? לקחנו קצת קהל לבדוק קבוצות מיקוד? מה זה? נפגשנו לנגן. ומה, לא ידענו לאן אנחנו נכנסים, ואמרנו, בוא נראה מה קורה כשאנחנו לוקחים את הניגונים האלה ומלבישים אותם בלבושים שהכרנו ממקומות אחרים. וזה היה כמו קסם, וכשבאנו, כן. התחלנו להופיע עם זה, אז גם החיבור עם הקהל היה משהו שלא הכרתי משום הרכב אחר. אתם חוזרים לתשובה? כן. ולכן אתם התחלתם... חוץ מאיתמר פה דתי מהבית. טוב, הוא זכה, הוא זכה, הוא זכה. אבל אתם כאילו, כי הרגשתם כאילו שלוקחים את הג'אז, מה שלמדתם בעולם הראשוני שלכם, ואיבדתם אותו למוזיקה חסידית, וזה ביחד הביא איזו קדושה כזאת שלא הכרתם. כן, לא חשבנו יותר מדי מה אנחנו עושים, פשוט ניגענו את הניגונים שאנחנו מכירים משבת, מהניגונים שאנחנו מכירים מהקהילה, מהבית כנסת, וכשפגש, הדבר הזה פגש את הקהל, קרה דבר מאוד מאוד מיוחד. איזה קהל זה היה? אז זה ההפתעה הגדולה, שזה בעצם חיבר אותי חזרה לעולם הג'אז שמנו באתי, למועדונים בתל אביב, לאנשים, ו... כשהתחלנו, ניגענו, הופעה ראשונה שנתה לקהל ג'אז סטנדרטי במועדון ג'אז בתל אביב, בבית העמודים, שקיבל אותנו מאוד יפה, למרות החיבור המפתיע הזה. למרות הלבוש. ואנשים עפו על זה, וזה המשיך ככה. איך ראית שזה מעיף אותם? מה חשת? למה ראית שזה מחבר אותם? אתה מרגיש את זה. קודם כל, אתה מרגיש את זה שאתה מנגן. דבר שני, אנשים ניגשו אלינו. מה אמרו? אמרו שהם עברו חוויה. זאת אומרת, הם לא יצאו מהמופע כמו שהם נכנסו אליו. זאת אומרת, במקום לדבר על כל מיני דברים, על מצוות, על יהדות, מנגנים מוזיקה חסידית, ג'אזית, כזאת, מחברים אותם, והמוזיקה כבר מטפטפת להם בלב את כל אהבת השם? כן, למרות שלא, זה לא הרכב קירוב כזה. זה הרכב, אנחנו מנגנים גם לדתיים. אתה יודע, באחד ההופעות בתל אביב, פתאום ראינו בקהל זוג חרדי, ליטאי.
שזה הפתיע אותנו, למרות ששוב פעם, הקהל מאוד מגוון, אנשים מכל המגזרים, כל עם ישראל, פשוט מדהים, ותוך כדי הופעה אני מסתכל עליהם, והם בעננים. ואני לא, אחרי הופעה ניגשתי לברר מה העניין. אז מסתבר שזה זוג שהגיע כמעט במקרה או שלא במקרה, ולא היה הרבה זמן בכזה דבר, במופע, זוג של בעלי תשובה. אז הוא אמר לי, שאלתי אותו, דיברנו קצת על העניין הזה, אז הוא אמר לי, תשמע, זה מוזיקה, זה לא מוזיקה של קירוב. מה זה, מוזיקה, איזה מוזיקה? זה מוזיקה, הוא אומר, שמקרבת את הקרובים. זה מוזיקה שמחברת כל אחד, במיוחד אם הוא דתי, אם יש לו רגש כזה. אני לא יודע אם זה יעבור פה באולפן. אנחנו מרגישים את זה מאוד במופע. אנשים ניגשים, אומרים שהם עברו איזה תהליך, שהם לא יצאו מהמופע כמו שהם נכנסו אליו. שמע, אני באתי עכשיו, אני רוצה לצאת מהאולפן הזה כמו שנכנסתי. יש לכם משהו של ברסלב טוב ככה שמקרב? כן. אשרינו. האמת שזה דוגמה לניגון. במופעים אנחנו מספרים סיפורים, לכל ניגון יש את הסיפור שלו. מספר? זהו, זה סיפור שבאמת מדבר על הכוח של הניגון, איך הניגון יכול להוציא בן אדם מכל מיני מצבים. זה סיפור שמעתי מהרב תמיר גרנות, שמספר סיפורים על ניגונים שקשורים לשואה. מדובר על קבוצה של בחורים הונגרים, בחורי ישיבה שהיו בחדר באושוויץ, חדר שמחוץ לתאי הגזים, הכינו אותם לקראת ה... והפשיטו אותם שם, ישו כולם בחדר, וחיכו. זה היה ערב שמחת תורה. אחד מהם אמר, לשמוח בשמחת תורה, אנחנו לא יכולים, אין לנו פה ספר תורה, זה לא שייך. אבל אנחנו יכולים לשיר. אנחנו יכולים לשיר כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא איתנו גם במקום הנוראי הזה. והם שרו שם שני ניגונים, אחד זה אשרנו, יש לחשוב לשיר אשרנו במקום כזה, והשני זה תאר ליבנו לעובדך באמת. ותאר ליבנו. וזה התחיל ככה בכל שירה חלשה, אתה יודע, הם היו מפוחדים, היו חלשים. ולאט לאט השירה התגברה, והתגברה, והתגברה, עד שממש הם לא הרגישו איפה הם נמצאים, עבדו כל פחד, וקמו, אחד התחיל לרקוד, הצטרפו אליו, כולם רקדו שם עד לב השמיים. והמפקח הנאצי, הסדיסט, שהיה אחראי על האגף הזה, אז הוא פרץ לזה בפנים, הוא לא הבין מה הולך שם, הוא תפס את אחד הבחורים, וצעק עליו, מה אתם לא יודעים, מה אתם עושים פה, אתם לא יודעים לאן אתם הולכים. אז אותו בחור, שהיה במצב כבר אחר לחלוטין, הוא הסתכל לו בעיניים ואמר, אנחנו יודעים בדיוק לאן אנחנו הולכים, ודווקא בגלל זה אנחנו רוקדים ושרים. אנחנו הולכים למקום איפה שחזירים כמוך לא מנהלים את העולם. והמפקח כל כך כעס, שהוא עצר אותם, והוא אמר, אתם כל כך שמחים שאתם הולכים למות? אני לא אתן לכם למות כל כך מהר. והוא העביר אותם לאגף אחר, איפה שהיו אמורים למות שם בעובדות פרך. אבל זה לא קרה. כי המחנה שוחרר זמן קצר אחרי זה, והבחורים האלה ניצלו. זה נכתב מפי עדות, זה מובא בשו"ת מקדשי השם. וזה, מה שמדהים בעיקר בסיפור הזה, זה הכוח של הניגון להוציא את הבן אדם... להרים, לרומם אותו. בדיוק, ואם זה עזר להם, בוודאי שזה יכול לנו. לי זה בטח יכול לעזור, חברים. קדימה, אני במקום טוב להקשיב. קדימה, אשרינו, ברסלב קצת, זה סיפור יפה. שממחיש הכל, להקת ניגון מוזיקה יהודית חדשה ישנה. Thank you.
בראבו, בראבו, כל הכבוד. עוד יהיו פה הרבה ניגונים. זה רק ההתחלה. יפה מאוד, אני מצדיע לכם. עכשיו תשמעו משוררים בעומר. אנחנו גם, יש מפגשי שירה על ספירת העומר גם בתקופה הזו. ואני רוצה לדבר ככה על אליעז כהן. שלום לך, יקירי. אתה איתי? עודד. מה שלומך? ברוך השם, מחכים להסתפר ולהתקלח. זה תכף קורה, שמע, זה מוחרתיים אתה כבר עושה את זה. זה נכון. תשמע רגע, ספר לי על המפגשי שירה האלה, על ספירת העומר. תראי, אנחנו במשיב הרוח כבר 25 שנים וקצת יותר לא שוקטים על השמרים, ומשתדלים, כמו שכתב הרב קוק בזמנו, שכל זמן מאיר בתכונתו, להאיר בכל תקופה של השנה מהתכונה המיוחדת של הזמן, וגם בזמן הקורונה המערבב הזה, אנחנו מקיימים אירועים, אי אפשר להיפגש, אתה יודע ממש, אתם כן... כן. עשיתם מופע יפה באולפן, כל הכבוד. כן. אבל, אתה יודע, מול הציבור עוד אי אפשר ממש לעשות מפגשים פתוחים לקהל. נכון. אז אנחנו עושים מה שהרבה אנשים עושים, עברנו לזום. עדיין מפגשי פנים אל פנים, ורואים את הפנים של האנשים ושומעים אותם. ובתקופה הזאת של ספירת העומר, אנחנו, כמו שאמרת, פצחנו בסדרה חדשה של אירועי שירה, חלק מהם גם משולבים במוזיקה, שקראנו להם משוררים בעומר. התקופה הזאת של ספירת העומר, הזכרנו את התגלחת, את התספורת ואת האיסור חתונות וכולי, מקובלת במסורת היהודית כידוע עד מחר כתקופת אבלות, אבל אם נזכיר לנו התקופה הזאת, היא בעצם התקופה היפה ביותר של השנה, בתקופת אבותינו, עוד טרם מרד בר כוכבא ותלמידי רבי עקיבא, כן. היא התקופה באמת הכי האביבית, החגיגית, מפסח עד עצרת, ספירת העומר, הציפייה, ההתחדשות בכל שבוע, הספירות כמובן של הקבלה שנוספו כקומה נוספת בדורות מאוחרים יותר, ואנחנו במשיב הרוח לחדנו, ניסינו ללכוד את תכונת הזמן בכל שבוע, ולהביא אותה אל הציבור, אל הקהל, דרך משוררות ומשוררים. שבוע שעבר התחלנו דרך המוטיב הזה של הצמיחה וההתחדשות, הירוק שעוד רואים אותו בשדות ובעצים בחוץ, בלבלוב, בפירות וכו'. השבוע, מחר, המשוררים סיוון ואבישר השפי, זוג המשוררים, ילמדו אותנו וישוררו על המיסטיקה והסוד שבשירה. וואו, זה מעניין, זה מעניין. זק מאוד, לכבוד כמובן רבי שמעון בר יוחאי, אגב הם יושבים, הם מתגוררים בתקוע, שאני לא יודע אם אתה מכיר, אבל המהלך של הרב מנחם פרומן, שהיה מקובל בעצמו, תמיד טען כל השנים שתקוע של רשבי היא בעצם תקוע הדרומית, תקוע של נחלת שבט יהודה ולא תקוע הגלילית, כמובן הרוב חלקו עליו אבל זה לא בלבל אותו, וגם המערה של רשבי היא מערת חריטון שנמצאת שם במקום, אז זה יהיה מחר בערב, כמובן מזמין אותך עודד ואת כל הצופים המאזינים להצטרף אלינו. שבוע הבא המשוררת בקול סרלואי תשורר יחד עם משוררים אחרים על אהבת ירושלים, לכבוד יום ירושלים, שיהיה שבוע הבא, ואני אחתום את הסדרה ביום שני בעוד שבועיים, כל האירועים מתקיימים ביום,
ימי שני בערב. אז מה קורה בעוד שבועיים, ביום שני, מה קורה? ביום שני בערב אני אהיה יחד עם דוד המלך, המשורר הלאומי שלנו, וספר תהילים שלו ומשוררים שכותבים בעקבותיו, וזאת תהיה חגיגה, חגיגה. יפה. אולי לקראת חג השבועות, שהוא כמובן יום הולדתו והיורצייט של דוד המלך. וכמובן מתן תורה. אנחנו יודעים שיש איזה סרטון כזה של משיב הרוח, שאנחנו רוצים לראות ולהראות, אז אתה בטח תשמח לראות, נכון? שהכנו, אז בואו נראה את הסרטון שלכם של משיב הרוח, בבקשה. אני רוצה לשוב ולכתוב. לאחר זמן רב, אני מת לכתוב. שיחכו המילים. הן לא יתרמו לך דם כשיעזל. בעבוד לי המילים, הרי שלך לפניך. הנני, ענני. כל חתיכת עץ נושאת את אלוהים לא פחות מאשר נושא אותו הרב הראשי. כי ברגע הנני נופלות חומות אדירים. השרירים הגדולים מתרפים, וכנגדם נדרכים שירים קטנים עדינים. עכשיו המילים מתרסלות בגוף עצמם. האוקיינוס משתגע מקנאה. והיופי שלך, שאיננו קיים בשבילי. עצים מרומים מרשתים מעלינו את השמיים, נוגעים זה בזה בין ספור אצבעות. למילה הראשונה שיצאה משם יחפה, קראו אני. אני נורא שמחה שאתה פה, ושמשיב הרוח בידיי, ושאני אולי אוכל לעשות משהו בשביל משיב הרוח, כי הם עשו בשבילי הרבה. הבית הזה מסביב היה חממה עליי, איך משוררים צעירים. אני גם לא יכולה לספור כמה אנשים עברו אותו. מפעל שקם באהבה ומטופח באהבה ובדאגה ובמסירות. כשגיליתי שיש אנשים שהם כותבים, והם כותבים מתוך העולם היהודי, כאילו מעבר לאיזשהו פרגוד, גיליתי על עולם מקביל שקיים, ובו יש אנשים שמשחקים במילים, ומילים נחשבות ליופי ו... משיב הרוח היה... מה זה משיב הרוח? למה משיב הרוח? זה לא... זכויות היוצרים הם לא שלנו, הם כמובן של חז"ל ב... כן, אבל למה חיברת דווקא את זה? הסידור. אבל אנחנו באמת, לפני 25 שנה, קבוצה של משורות ומשורים צעירים, בוגרי ישיבות ומדרשות, עוד היינו אז ישיבי בוכרס ותלמידות מדרשות, כתבנו, כל אחד בפינה שלו, אתה יודע, עודד, יצירה היא תמיד בדלת אמות, באופן הפרטי ביותר בהתחלה, וחיפשנו אחד לשני, הגענו אחד לשני, וחשבנו שמן הראוי להביא את התכנים הללו של שירה אמונית, שיונקת מסדור התפילה ומהתנ"ך ומהמדרשים ומהתלמודים, להביא אותה לקדמת הבמה הישראלית, שלא לא, אתה יודע, אתה הגעת מהתרבות הישראלית עוד לפני האמונה, לצערנו התרבות הישראלית לא הייתה ספוגה במקורות ההשראה הללו, בחומרים הללו, היום באמת ברוך השם המציאות השתנתה, ויחד התאגדנו, ושמולי קליין שבעצם הגד אותנו, הקים את כתב העת, ובחר בשם הזה משיב הרוח, גם כארכנת ראש בפני המשיב הרוח הגדול הריבונו של עולם, אבל גם עם כל הענבה, עם איזה טיפה ליומרה להשיב את הרוח, להשיב את הרוח היהודית לתוך התרבות הישראלית. אנחנו 25 שנים אחרי, אנחנו יודעים שהמציאות באמת השתנתה, לא רק הודות לנו, אבל גם בעקבותינו בציבור האמוני באמת נפתחו מאוד מאוד חזק לעניין הזה של היצירה, ואם אתה יודע, לפני כן זה נחשב ביטול תורה, או לופטגשפט, דברים שאנשים רציניים לא מתעסקים בהם, ומי התחתן איתך, ואיך תביא כסף, אז היום באמת הדברים נראים אחרת. נכון. ובאמת בכל תחומי היצירה, במוזיקה שיש לכם באולפן, בתיאטרון, בקולנוע, בשירה, בסיפורת, באמנות הפלסטית אפילו, אפילו במחול, אם אתה ככה מכיר, קבוצות מחול, גם אצל גברים, גם אצל נשים, שממש עבודה שבגוף, ומכוונים לעבודת השם, מכוונים לנפש היהודית-ישראלית, ואנחנו שמחים שזה מצמיח, שזה תשמע, פוגע. תשמע, לפי זה משיב הרוח, משיב את הרוחניות, ומוריד את הגשמיות. אז זהו, את הגשמיות תמיד צריך עזרה. משיב הרוח הוא מוריד הגשם. משיב הרוח הוא מוריד הגשמיות. לגמרי. אז אנחנו תמיד,
הסרטון למשל שהראית, הסרטון היפה הזה, הוא באמת היה אחד מהבקשות שלנו למימון המונים לקהל בתקופת חנוכה האחרון, וברוך השם הצלחנו, אבל תמיד, תמיד נשמח לעוד ועוד, אתה יודע, בעיקר בתקופה הזו, שהתרבות, כל התחומי החיים. אתה אמרת שהיית תלמיד ישיבה? כן, כן, אני למדתי ממוריי ורבותיי בישיבת אור עציון, בראשם הרב דרוקמן ואחרים. מי שגילה אותי למעשה את כישרון הכתיבה שלי היה הרב נריה, זכר צדיק לברכה, בישיבת כפר רואה שבה למדתי כתיכוניסט, כנער שרק... בזום לא רואים אותך כתלמיד ישיבה, אתה יודע לך, אתה בלבלת אותי. עם כל השיער של ל"ג בעומר, נראית לי ממש לא תלמיד ישיבה. ממש, ממש היפי כזה. כן. התעת אותי. אבל כולנו, הבחור ישיבה עוד נמצא שם בפנים, אתה יודע, עודד, וזה... זה מה שחשוב. הבפנים יותר חשוב מהבחוץ. אי אפשר, אתה יודע, אפשר להוציא את הבחור מהישיבה, אבל לא את הישיבה מהבחור. ממש לא, ממש לא. ראיתי שבאמת הישיבה נשארה בך, וזה בסדר. עיקר שיש את הלהבה ואת הרוחניות, ואת כל מה שסיברת עליהם, אנחנו נצפה בלי נדר, גם היום, מחר, זאת אומרת, וגם ביום שני הבא בלי נדר, וגם ביום שני... נכון, ימי שני, עודד, אתה וכולם מוזמנים, ימי שני, בעצם בכל השבועות הללו, להצטרף אלינו למפגשי השירה. אמן. תודה רבה. תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה רבה בעומק הלב. עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד אחריה, הרבה הפתעות ודברים שלא חלמת להם שיהיו כאן בערוץ 20, בשידור חי, אל תלכו לשום מקום. אנחנו בערוץ 20, שידור חי, תנמצא עכשיו יחזקאל גליק. אתם לא תאמינו, הוא, בוא נאמר, טוב בחלומות. חלומות בעקיץ נקרא לזה, נכון? מה החלום אומר? אני אוהב להגיד לפעמים, אני אוהב להגיד שאומרים הרבה, יחזקאל, הוא פותר חלומות, אני ישר הודף את זה, כי אני אוהב יותר לומר שאני עוזר לחולם לפתור את החלום שלו. אני לא חושב שהסמכות נמצאת אצלי, אצלו נמצאת, רק הוא... הפותר הכי טוב לחלומות זה האדם עצמו. אם הוא זוכר אותם. אם הוא זוכר אותם. קודם כל, בוא נדבר קצת על חלומות. מה, זה כאילו בעצם טקסט שבא מלמעלה איזה מסוג של נבואה, שאתה צריך, רק אתה לא מבין אותה, כי היא כתובה בלשון סתרים כזו? מאיפה זה מגיע, זה איש... מהנשמה. חשבתי קודם שדיברתם על משיב הרוח, אז חלום הוא גם מסוג של משיב הרוח, הנפש, הנשמה. כן. שוב, זה עניין של... אני לא נכנס לזה עם האנשים שאני עובד איתם, איש כל אחד... מה אתה חושב? אני שילוב, יש כאלה שמגיעים מבפנים, ויש כאלה שכן, מלמעלה, אין לי... לא, לפי מה שאני מכיר, תגיד לי אם אני טועה, מה שלמדתי, הנשמה, הגוף הוא ב-60% במוות, אפשר להגיד את זה, כן? הוא לא מת, הוא... אחד ב-60 זה מיטה. 60% מיטה. והנשמה בעצם עולה למעלה להתנקות, להתאר, להסתדר, ושם היא עושה את התיקונים של הדרך החלומות וחוזרת חזרה. אני מתייחס יותר להיבט הנפשי של החלומות. תסביר. זאת אומרת, אני לא אומר שאין מקורות אחרים, או אין חלומות נבואיים או דברים כאלה, אני פשוט לא יודע להגיד עליהם שום דבר. אז מה אתה כן יודע? אני כן יודע, ומנסה, לדבר על ההיבט הנפשי. זאת אומרת, לעזור לאדם, יש לו חלום, והוא רוצה להבין מה החלום יכול ללמד אותו על עצמו. על המעמקים. אז לא קשור לנבואה שבו, אלא רק בקטע הנפשי, רק בעניין הנפשי. לא, בנבואה, כי כשהרבה פעמים אנשים באים עם חלום ואומרים, חלום נבואי, מה אתה אומר? וזה אני אומר, תשמע, אני חושב שיש, זאת אומרת, אני מאמין שיש, אבל אין לי מה לומר על זה. זאת אומרת, למה? אני, מה אני יכול להגיד? אני רב, מקובל, מסתיקה, אני לא, זה לא... יפה. אין לי מה לומר על זה. אם זה חלום נבואי, אם זה חלום שאנחנו רוצים להבין יותר על עצמנו, ומה קורה לנו עכשיו בחיים, ומה מסיק אותנו, אז זה הכיוון. למשל, תן לי דוגמה, אני רוצה להבין למה אתה כן טוב להתקן בן אדם שחלם חלום. הנה, חלמתי חלום, אני אספר לך מכל לפני התוכנית, אני אספר לך את זה שוב. אני חושב שאתמול חלמתי את זה, שאני באיזה טיול, באתי מזוודה, ואני באיזה אירוע נחמד, ואני מחפש במזוודה שלי איזה פריט ליווש שאני לא מוצא. כן. אז שתי שאלות הבסיס שאני אשאל את החולם, כשהוא מספר לי חלום, זה אחד, שאלה ראשונה, מה הרגש שהתלווה לחלום? זאת אומרת, יש דברים שבמציאות הם יכולים מאוד להפחיד אותנו, ובחלום הם משמחים אותנו, למשל.
אם אנחנו רואים דבר כזה, אז צריך להתמקד קודם כל ברגש. והרגש עוזר לנו להבין על מה הסמל מדבר. אני רוצה להבין על איזה נושא החיפוש במזוודה אצלך מדבר. וכדי להבין את זה, אני אתחיל מהרגש. כי אם תגיד לי עכשיו, אז בוא תאמר, מה הרגש? מה הרגשת? אתה מחפש ואתה לא מוצא, אמרת? אבל לא עצבני, אין שום זה, אני מסוקרן איפה זה, לא באיזה עניין של... של עצבנות. אוקיי, אז זה חשוב, אתה מבין? כי עכשיו אנחנו יודעים לחפש באזור הסקרנות. כן. ואנחנו לחפש את הפירוש באזור הסקרנות. כי אנחנו מבינים מה הרגשת שם. עכשיו, החלום, לתפיסתי, שוב, דיברנו על נבואים ועל כל מיני סוגים, בדרך כלל, והסוג העבודה שאני עושה, זה שהחלום מדבר איתך על ההווה, על מה שקורה איתך עכשיו. כן. זאת אומרת, חלמת את זה הלילה, אתה אומר? כן. אז הוא מתעסק, האסטרטגיה שלי היא לחפש את על מה הוא מדבר, באתמול. מה עבר עליך אתמול? אם לא נמצא אתמול, נחפש יומיים כן. קודם, זה גם יכול להיות משהו שמעסיק אותך בזמן האחרון. אני בא לומר שזה לא, הרבה פעמים חולמים אפילו על משהו מילדות. ועדיין, הטריגר להופעה של החלום זה משהו שיתרחש עכשיו. כי החלום רוצה להגיד לך משהו על החיים שלך ברגע זה. זאת אומרת, בהווה. לכן בעיניי זה כלי כל כך מקסים, כי הוא מחבר אותך לעצמך בעכשיו. אנשים באים לפעמים בחלום לפני 7 שנים, ואני אומר להם, עזוב, זה איש אחר. עזוב, לא, חבל להתעסק בחלום שלך. קרה איתי היום. כן. אז אני אחפש איתך מה קרה אתמול, ואמרת... הייתה שיחה במשפחה עם חברים, אני חושב, על דברים, על אנשים שהם פחות מאמינים על קיומו של הבורא, על מי שיחות כאלה. אוקיי, מעניין, למה אתה חושב שזה קשור לחלום? כי אמרת, זה סיכרון שחפשתי משהו שהוא... כן, צריך לראות, אבל... משהו ש... חסר לי איזה נתון אולי כדי להסביר את עמדתי. יכול להיות, אתה... אני אלך איתך. אני אחפש איתך. כן, אני אלך איתך ואני אומר, אני צריך לחפש משהו שהוא כאילו סקרנות, דיברת קודם על סקרנות והתרגשות שהנה אתה הולך להגיע ליעד. ליעד, כן. אבל חסר לך משהו קטן שהנה אתה מוצא אותו. נכון. ואתה עם המזוודה ביד. אולי זה מדבר על מה שאתה מדבר, שאתה... שאנחנו באיזשהו דרך, והנה אנחנו מחפשים את הכלים האחרונים. בדיוק, אתה מנסה להסביר להם. עכשיו, הסצנה הקצרה שתיארת היא בסך הכל איזשהו שיקוף של מה שעובר עליך. אם היית זוכר יותר, יכול להיות שגם הייתה שם איזו הצעה לפתרון. כי החלום לפעמים מראה לנו פינה שאנחנו לא... יכול להיות שהיה עוד חלק בחלום, שהפתרון... בטוח, רק שאני לא זוכר אותו. זה מאוד יפה לראות, כי ברגע שאתה מבין, אוקיי, הבנתי, זה הנושא, מה החלום מציע לי, אני מחפש בתוך החלום את השלב של הפתרון, אחרי... אז מה אתה ממליץ? אם אדם עכשיו חולם, אתה מציע לו אולי לכתוב את החלום מיד ומה הוא הרגיש? אז כל מתעסק בחלומות, באיזה שיטה שלא תהיה... חייב לרשום אותם. ברור שהצעד הראשון זה לנהל יומן. לנהל יומן חלומות, דיברנו על זה שהרבה לא זוכרים, אז ההתכוונות מאוד עוזרת. זאת אומרת, אם אני נכנס לזה ברצינות, אני אומר, החלומות חשובים לי, ואני רוצה לזכור אותם, ואני רוצה לרשום אותם בבוקר. יכול להקליט אותם. אפשר להקליט אותם גם. אפשר, אבל לעשות איזו התכוונות, לפני השינה, איזו תפילה, איזו מדיטציה, כל אחד מה שעובד לו, אני הלילה רוצה לזכור את החלומות. ותתפלא, אנשים שלא זוכרים חלומות שנים, יכולים פתאום בשנייה אחת. ברגע ששומעים את ההדרכה הזאת, בוא תיכנס ברצינות, בוא תעצום עיניים ותגיד, חשוב לי. והלא מודע מאמין לך. אם אתה אומר חשוב, ואתה משכנע אותו, הוא מקשיב. אז בבוקר לרשום, נעלה לי אומן. ואז? וכמו שאמרנו, דיברנו על שתי נקודות חשובות. אחת, לפרט רגש כמה שיותר, כי זה... אחרי כל החלום הוא מסתורים. אז מה הרגש? הוא דימויים, הוא סמלים, לך תדע על מה הוא מדבר. הרגש הוא אמיתי. בדיוק, הרגש, פחד, אנחנו יודעים מה זה פחד, עצב זה... שמחה, בלגן, סקרנות. זה נורא קל להבין על מה החלום מדבר. השני, זה עוד לפני השינה כדאי בנקודות, לרשום את הדברים העיקריים שקרו באותו יום. כי אז אני יכול לחזור לחלום ולהגיד, אוקיי, זה החלום, זה מה שקרה לי ביום שלפני, בואו ננסה לראות אם יש דברים שהחלום יכול לדבר עליהם. תגיד לי, אדם, יש כזה, אדם, יש תעניות של חלומות, אתה שמעת על זה. אז אדם צריך לו תענית בשבת, מותר לו לעשות תענית בשבת, שזה בחלום. בחלום אחד שאני זוכר, אם נופלות לו השיניים. יפה. אתה זוכר את זה? תסביר לי למה דווקא שמה אדם עושה תענית שהוא חולם שהשיניים נופלות לו. תראה, לחז"ל יש המון, המון מאמרים על חלומות, והמון, והרבה התייחסות לחלומות. אגב, חלקה סותרת.
של איך תבין, כאילו, מצד אחד אומרים לך, שב ידברו. חלומות שב ידברו. מצד אחד, מצד שני, יש מאמר מאוד יפה שאני אוהב, חלמה דלא מפטר כאיגרתא דלא מקריא. זאת אומרת, חלום שלא נפטר זה כמו מכתב ששלחו לך ולא פתחת. תחשוב, יש לך בתיבת דואר בבית, מכתב, מהעובדך. במייל, במייל. אתה לא פותח. אז מה עושים? אז צריך לפתור, אנחנו לא יודעים לפתור. אין פה דור של פתור לחלומות. אז קודם כל, לרצות. כי היום אנחנו בקצב חיים שלנו, אמרת קודם שהשעון מעורר מעיר אותך, זה בעיה. מי שמתעורר, אני אומר, מי ש... בנץ, צריך לפעל בנץ. כשאנחנו מתעוררים ושעון מעורר, אז הוא קוטע אותנו באמצע המחזור שינה, והרבה פעמים בגלל זה אנחנו לא זוכרים חלום, כי חלום מופיע בסוף המחזור. אה, כן? ואם אנחנו מתעוררים טבעית, תשים לב שבשבת, בשנת, או בסתם שנת, בשנת צהריים, או כשאתה קם בטבעי, אתה פתאום זוכר יותר. כי אתה נותן לשינה להסתיים ולחלום להופיע, ואתה לא קוטע אותו באמצע שינה כבדה. אז קודם כל לרצות. קודם כל לרצות לעשות את הדבר הזה, להתייחס אליו ברצינות, לרשום אותו, לנהל יומן, ולהתחיל לחפש, להתחיל מהרגש, להתחיל וכמו שאמרנו, מההווה. כמובן שיש עוד דברים, לחפש דימויים, להבין מה כל דימוי אומר לי. דיברת על השיניים, למשל. אז אני אשאל את החולם, אז זהו, לחזל יש כנראה תפיסה מסוימת מה זה חלום שנופלות השיניים. אני אשאל את החולם, מה זה אומר לך שנופלות לך השיניים? אותי? נגיד לך. זקנה. אוקיי, זה מה שאתה אומר. אז זה בשבילך. לכן אני לא עובד עם... לכן אני אומר שהחולם הוא הפותר הכי טוב. אז אם זה זקנה, הוא כנראה לקראת איזשהו... החלק האחרון של חייו. לי זה מאוד אומר. לכן צריך לעשות תענית, כדי שלא יהיה החלק האחרון. אצלי, אני מרגיש ששיניים נופלות. אתה מכיר את הביטוי, אין לי שיניים? אני רוצה לעשות משהו, אבל אין לי שיניים. כאילו, הייתי שמח לעזור לך שם, אבל אין לי שיניים. מה זה שאין לי שיניים? אין לי... לדברים שאני אומר, אין אחיזה, אין תפיסה, אין לי שליט. זאת אומרת, בעצם זה חוסר אונים. אני לא יכול לעשות שום דבר. זה מה שמתחבר אצלי. אגב, הרבה פעמים חלום שנופלות שיניים, זה יכול להיות תזכורת מהלא מודע, לך תראה רופא שיניים. בדיוק. אז דרך אגב, אני לוקח את דברי בחזרה, כי אמרו לי גם פה, ואני מזכיר, זה כמובן לא עכשיו כל מה שיחלום חלום כזה יעשה פה תענית ויבהל. זה מסתבר שהיום, היום היום צריך לעשות... המסקנה שאמרנו היא הפוכה. צריך לא להתעסק בזה, ואין היום חוקים לזה, והיום דרך אגב אומרים, כל חלום לעזוב, להניח לזה כמעט ואין, אלא אם כן חזור, חלום שחוזר על עצמו עוד ועוד ועוד, באמת. אז הולכים לגדול דור, לאיזה צדיק, שיגידו, שמע, אני כבר שנה שלמה חולם, תה, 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 יום אחרי יום, בוא תגאל אותי. אבל חוץ מזה, לא הייתי מתעסק עם אף חלום, בקטע של נבואה, כן, בקטע של משהו רגשי. בקטע של משהו רגשי, אני רואה המון פעמים שאנשים באים, מתייעצים, והם בסוף מגיעים לחלום, ואתה רואה בעיניים שהם מבינים שזה הפתרון. והרבה פעמים זה גם מוביל אותם, שאין דבר יותר מרגש מזה, מוביל אותם לשינוי בחיים עצמם. זאת אומרת, הם מבינים משהו, ומבינים שהם צריכים לעשות משהו. תחזקי, אני מבין שאנחנו צריכים להיפגש שוב ושוב, ולהתחיל לחלום חלומות ולרשום אותם, ולבוא אליך עם דברים יותר בסיסיים. אבל כל הכבוד שסיפרת לנו, וזה תחום מעניין ומסתקרן ומסתורי, שהיה, יהיה, כנראה לעולם ועד. היום אנחנו חוגגים 75 שנים לניצחון על גרמניה הנאצית, ואנחנו הכנו סרטון קטר שמספר על כך, זה בדיוק קורה בתשעה במאי, אתמול, אנחנו רוצים תכף גם לדבר על כך, אבל קודם כל בואו נראה סרטון קצר שמספר על כך, שימו לב. יום הניצחון בא ומאפשר לנו לציין כאן, בארץ ישראל, ובכלל בעולם, את הניצחון של הגיבורים והגיבורות, את העמידה שלהם למול הדיכוי הנאצי, וההצלחה לעצור את השמדת העם היהודי. זה גם יום שבו אנחנו פתאום פותחים את הזיכרונות, מדברים על הסבים והסבתות, הקהילות שכבר אינם, מה קרה בזמן המלחמה. התשיעי במאי אין לו זיקה קומוניסטית, אין לו זיקה דתית, ועם זאת זה קודש קודשים. כי זה בעצם חג טהור שמחבר בין אנשים ובין תרבויות. בהתחלה כשבאו אליי עם השם הזה שנקרא יום הניצחון, אני הסתכלתי להם בצורה קצת עקומה. מה זה יום הניצחון? אנחנו לא ניצחנו במלחמה. אנחנו איבדנו 6 מיליון, איבדנו שליש מהעם שלנו. זה לא ניצחון. התשיעי במאי הוא למעשה השלמה של יום הזיכרון לשואה ולגבורה. אם ביום הזיכרון לשואה ולגבורה אנחנו מתרכזים ומנציחים אותו כיום אבל, יום הניצחון בא ונותן לנו נדבך נוסף על יום הזיכרון. את הרובד של
הגיבורים והגיבורות שעשו שינוי של ממש שהביאה לתקומת מדינת ישראל. אני בן 96, נלחמתי בצבא האדום. זאתי סבתא שלי, סליצין ראיסה. היא לחמה מלחמת העולם השנייה. בשבילי מלחמת העולם השנייה זה אירוע מכונן. היא בגיל 16 התגייסה לצבא האדום. קחו נגיד את עצמכם, בני 16, כיתה י', אוקיי? אפילו בגרויות עוד התחלתם. התגייסו באמת כדי להילחם למען המולדת הסובייטית, למען סטלין ולמען הניצחון של ברית המועצות. אבל זה לא אומר שבפנים לא פעם לב יהודי. התגייסתי באמת, באמת ובתמים. הייתי יהודי לאומני, ורציתי לתרום את חלקי, כיהודי. באופן יחסי, העם שנתן הכי הרבה לוחמים מתוך בניו ובנותיו היה העם היהודי. למעלה מ10% התנדבו ושירתו בכל הצבאות, בכל החילות, בכל התפקידים. בצבא האדום נלחמו כחצי מיליון יהודים. בצבא הזה היו למעלה מ300 גנרלים ואדמירלים. בצבא הזה היו למעלה מ148 גיבורי ברית המועצות. יהודים. אחרי שנגמרה המלחמה והגרמנים מובסים, תחושת הניצחון עברה על כל גדותיה. שטו, התנשקו ברחובות, הייתי שיקור לגמרי. זה פעם או פעמיים הייתי שיקור בחיי, וזהו אחד הפעמים. נולדתי שם מחדש. לכן יש לי שני ימי הולדת. זה סיפור מעניין, ואנחנו נדבר על כך עם סימון שכטר שכבר איתנו פה באולפן, אבל קצת הפסקה קלה עם כמה מסרים חשובים. חזרו אלינו, אל תלכו לשום מקום. אז הסרטון שראה לכם קודם על הווטרנים ועל כל הניצחון של גרמניה לפני 65 שנה, זה לא סתם איזה משהו פרטי, זה משהו שמחכים לו כל שנה, זה השלמה באמת של יום השואה שאנחנו מציינים, ועכשיו בהר הרצל מציינים את זה גם ברגעים אלה, ואנחנו רוצים לעבור בשידור חי להר הרצל, כשם לראות את הטקס. אני נכד של שני סבים שלחמו במלחמת העולם השנייה, ושנינו עומדים שם כשרי ממשלת ישראל, מדינה עצמאית וחזקה. זה משמעות של הניצחון. אנחנו ניצחנו, אז הבנתי באותו רגע, והם הפסידו. אבל גם ברגע הזה לא יכולתי לעלות על הדעת מה משמעות שהעובדה הזאת, שהיום יש לנו מדינה ויש צהל, מה המשמעות ואיזה תרגום זה יתפוס רק תוך כמה שנים, בשנה כמו השנה הזאת. כשהשנה ראיתי איך חיילי הצבא שלנו, של צהל, החבר'ה הצעירים, מתייצבים בבתי האבות, להגן ולעזור לאותם ותיקים, אזרחים ותיקים, שחלקם הם אותם וטרנים שלחמו אז בימי מלחמת העולם השנייה. ידעתי שתמיד נוכל לדבר שחיילי הצבא יגנו על כולנו, כולל על הוטרנים, בחזיתות השונות, בגבולותינו, אבל לא העליתי על הדעת שהם יבואו להגן עלינו גם בחיים האזרחים. אבל זה המשמעות של זה שיש לנו היום מדינה, וזה שהיא לוקחת אחריות על החיים של כולנו, כל אחד ואחד כאן במדינת ישראל. ונזכרתי בימים האלה שעברנו בחודשיים האחרונים, וכשחשבתי מה המשמעות של 9 במאי השנה, נזכרתי באותם רגעים שאני והשר גלנט עמדנו שם במרתפי הרייכסטאג, והתחושה הזאת שהנה זה הניצחון האמיתי. אני מרכין ראש לאלה שלא הגיעו לרגע הזה, נפלו בימי מלחמה, או נפטרו בסביבה טובה, חלקם לאחר שעלו לארץ. אני מצדיע לווטרנים, לאלה שעברו את המצור על לנינגרד, על ניצולי השואה שהם איתנו כאן היום, ונאבקים על הזכר של המורשת הזאת, מורשת שהיא מרכיב קריטי בכל מה שיקרה איתנו כאן היום. גם אנחנו כמדינה נעשה הכל, כדי לשמר את המורשת שלנו, באירועים ובטקסים שלנו.
כן, זה מתוך הטקס בשידור חי עכשיו בהר הרצל, ואני כאן עם סימון שכטר, מה שלומך יקירי? בסדר גמור. שוב שלום, תשמע, אני כיליד הארץ, שאתה יודעת, לא חי 75 שנה, בקושי 51, יכול להגיד לך שאנחנו לא כך הכרנו, היינו מעורבים ויודעים את כל סיפור הווטרנים, ובכלל, מי הם הווטרנים האלו? תראה, אני אגיד לך, כשבשנות ה-90 הגיעה העלייה הגדולה, ובאמת אותם הווטרנים יצאו החוץ על הרחובות ב-9 במאי, עם המדליות עליהם, אנשים הסתכלו, אמרו, מה, כבר הגיע פורים? מה קרה? הוא כבר עבר. מה זה הקרנבל הזה? ובאמת, הנושא של הגבורה של הלוחמים היהודים בצבא האדום, איכשהו היה מחוץ לפנתיאון הגבורה. למה? למה, לדעתך? תראה, אני אגיד לך למה. לדעתי, פשוט מאוד, כי איפשהו קובע הנרטיבים שלנו לא ראו בהם, לא ראו בסיפור שלהם סיפור יהודי. כלומר, אבא קובנר, חנה סנש, מורדי גטו ורשה, כל האנשים האלה, הם יצאו להילחם בשביל להגן על האחים שלהם, בשביל להגן על העם היהודי, הם יצאו באמת להילחם כי הם נרדפו בגלל שהם היו יהודים. לוחמי הצבא האדום התגייסו למען המולדת הסובייטית, הם התגייסו למען סטלין כדי, אתה יודע, להגן על ברית המועצות. הם לא יצאו כדי לפתוח את שערי אושוויץ ושערי מיידנק, אבל הם הגיעו לשם. ובמלחמה, אותו הלב היהודי שפעם מתחת למדים, הם מצאו את יהדותם במהלך המלחמה. בין אם זה היה בשיחה, אתה יודע, אקראית, בשוחה שהם שמעו ביטויים אנטישמיים, בין אם זה היה כשהם נפלו בשבי וכל החבר'ה שלהם הלכו באמת למחנה שבויים, והם מיד עשו צעד קדימה ולחורשה הסמוכה, וכמובן כשהם עמדו מעל גאיות ההריגה באוקראינה, בביילורוס, וכשהם פתחו את שערי מיידנק, הם ידעו שהם בקלות היו יכולים להיות בצד השני. ולכן הסביבה אף פעם לא נתנה להם לשכוח שהם יהודים, וזה כולל גם את נושא האנטישמיות הממוסדת שהייתה בצבא האדום, והייתה כזאת. היהודים נאלצו להתמודד עם מכסות, זאת אומרת, לא משנה איזה מעשה גבורה עשית, אם עברנו את המכסה, אתה לא היית מקבל את האות או את האיתור המגיעים לך. ולמעשה, למרות כל מה שאני אומר עכשיו, הסיפור שלהם לא היה נחשב אצלנו כאילו הוא שייך לסיפור התקומה. זה לא ממש חדר פנימה אל הצברים הישראלים. ממש לא, ובאמת אנחנו מקווים שבשנים האחרונות נעשים יותר ויותר פעילויות שאמורות לשנות את זה. אבל עכשיו דווקא בקורונה זה קצת קשה לעשות פעילויות שונות. נכון, מאוד קשה, מאוד קשה, הנה, אבל הנה, היום, שאפילו שבדרך כלל ביום הזה יוצאים למצעדים הווטרנים, היום מן הסתם אף אחד לא יכל לצאת למצעדים. נכון. אז למשל, ביוזמת הבריגדה היהודית, דור אחד וחצי, היום בירושלים, 8 שיירות של עם כרזות, עם דגלים, הגיעו אל הריכוזים של וטרנים, והצדיעו להם ושרו שירים. זאת אומרת, כן דאגו לציין את היום הזה שהם לא ירגישו בודדים. ובאמת המאמץ הגדול הנוסף שאפשר להזכיר, שנעשה בשנים האחרונות, ובעזרת השם יקרום עור וגידים ממש בקרוב, זה מוזיאון הלוחם היהודי, שעומד לקום בלטרון, והוא אמור להוות איזושהי השלמה ליד ושם. אנחנו יודעים שהסיפור השואה הוא באמת, הוא נצרב מאוד מאוד עמוק בתודעה שלנו, ובצדק, אבל הנושא של הגבורה היהודית הוא עם השנים קצת נדחק הצידה, והאמת שזה לא תמיד היה ככה, בהתחלה היה ההפך הגמור. בהתחלה ניסינו להכחיש את השואה, להדחיק אותה, להגיד, זה לא התאים לאתוס הציוני שלנו, של האדם החדש, הלוחם, היהודי החדש. יהדות השרירים, כמו שמקס נורדו התבטא, זה לא התאים. אבל בכל זאת,
ב-1961 התמונה קצת השתנתה. במשפט אייכמן, כשכל העם בעצם ישב ושמע ברדיו את הזוועות, פתאום... משהו קרה. משהו קרה ולא יכולנו יותר להתעלם מהשואה, וזה הלך וצבר מימדים, ואז בשנות ה-80 נפל מסך הברזל, התחלנו לנסוע לפולין, ושם בעצם יום השואה הלך והפך רק ליום השואה. שכחנו מהחצי השני שלו, הוא הרי יום השואה והגבורה. הגבורה. וזה הלך והפך ליום השואה. ובאמת, תפקידו של מוזיאון הלוחם היהודי, לכשיקום, הוא לשנות את המאזן הזה, להראות שהיו שני צדדים לסיפור של עם אחד. לסיפור של עם היהודי, בזמן המלחמה היו שני צדדים. זה נכון שהיינו קורבנות, אבל היינו גם גיבורים. 1.5 מיליון לוחמים יהודים, לחמו במלחמת העולם השנייה. צריך לזכור את זה, ואנחנו יודעים לך שאמרת ובאת עשית את זה והזכרת לנו את זה, ועכשיו אנחנו יודעים קצת יותר. בשנה הבאה, ב-9 במאי, כבר נעשה איזה משהו יותר גדול לזכות ולמען הווטרנים. תודה רבה לך, סימון שכטר. תודה לך. ואנחנו עכשיו רוצים לדבר עם נועה נבון, אם היא איתנו ככה בזום על הקו, אמא של שחר. שלום. נכון. נועה, מה שלומך? היי, שלום. שלום עודד, מה שלומך? בסדר גמור, את מעלה עכשיו הופעה שאוטיסט זה לא כללה, נכון? נכון. אז בואי, בעצם, זה בעצם הצגה זוגית, שרצה כן. כבר שנה. מי הבן זוג שלך? מפברואר, זה בעצם בעלי, יחיאל נבון, יחי. כן. האמת שהסיפור של ההצגה הזאת היא קצת משעשע, כי אני ככה כבר קרוב לארבע שנים, אולי יותר מארבע שנים, מעבירה הרצאה. באמת כדי להעלות את המודעות לנושא של האוטיזם, זה משהו ששלוש שנים אחרי ששחר נולד החלטתי לעשות, כי הבנתי כמה לא מכירים את הנושא הזה, וכמה זה נשמע מפחיד. והחלטתי להעלות מופע כי הבנתי שאין לי פרטנר, וכשהגעתי לבמאי, האלוף יש לומר, דיר שרייבר, וסיפרתי לו ככה על הרעיון שלי, אמרתי לו, תקשיב, אתה תשמע את הסיפור, תכתוב לי, תכתוב את המופע ונרוץ עם זה. כשהוא שמע את הסיפור, אז הוא אמר לי, תקשיבי, קודם כל, אני איתכם. דבר שני, אני מציעה שתשלבי את החצי שלך, תספרו את זה כסיפור זוגי, זה הרבה יותר מעניין. נכון. ואני איתך אמרתי, תקשיב, 20 שנה אנחנו ביחד, אין סיכוי, הוא לא כמוני, הוא לא יעמוד על במה, הוא הרבה יותר ככה, צנוע, הוא לא בעניין. אמר לי, תנסי, מה אכפת לך? שאלת אותו? תנסי. תנסי. כן, בדיוק, מה אפשר להפסיד? ובאמת שהגעתי הביתה, זה היה ככה מאוחר, אני אומרת לו, תגיד, יחי, דביר הציע שנעלה את המופע ביחד. אז הוא אומר לי, סבבה. זה הכי פשוט. הכי לא צפוי. אז אני ככה עוד מוודא, תגיד, אתה ער, הכל בסדר, אתה רציני לגבי. מה אמר? כן, למה לא? בשמחה רבה. סבבה, כן. ובבוקר עוד אני שוב עושה ככה שזה לא היה חלום או משהו. הוא בעניין. עבדנו על זה כמעט חצי שנה. בפברואר, שנה שעברה. אז בוא נראה קטע קטן, איזה טריילר קטן של ההצגה, ואז אפשר לדבר. אז אני אומר, בוא נראה קטע קטן מההצגה, איזה טריילר כזה, עם פרומו שהכנו, ואז נוכל להמשיך לדבר. שימו לב. חשד. לאוטיזם, עיכוב התפתחותי. שחר של יום חדש. תמיד כשאתה בא לך, רק דבר אחד אני רוצה, שהילד שלי יקרא לי אשתי. בשבילך הרי אני כל כך חסר, אתה מלא הרבה יותר שיכולתי לדמיין, ואני רק מתבונן. אז אוף, סליחה שאני מהירה, אבל זה ממש לא טוב שאת מוותרת לו ככה. שיצעק, שישתולל, שיצרח, כן, שיצרח. אולי אני אלמד אותך מה זה לגדל ילד עם אוטיזם? סבבה? אם תרצה. האמת היא שבזכות שחר אנחנו נתקלים בכל כך הרבה אנשים טובים. כי בסופו של דבר, אתם יודעים, אוטיסט, זה לא כללה. אז אוף, אוף לאן שתרצה. חשד.
כבר יפה, בעלך לא רע בכלל, תשמעי. הוא יודע את העבודה, הוא הפתיע אותנו. ספרי קצת על שחר. וואי, קודם כל קרדיט לצילום ולעריכה זה לנחשון פיליפסון, חשוב לומר. חשוב לומר, באמת. שבאמת, כן, נכון. שבאמת עשה לנו ככה. אבל שחר, מה אני אומר? אני לא אובייקטיבית, אבל הוא ילד, הוא ילד אורס. אנחנו תמיד אומרים שיש לו איזו יכולת כזאת לפזר אבקת קסמים. ובאמת, מגדירים את הילדים על הרצף האוטיסטי כילדים עם בעיות תקשורת. אבל לא ראיתי ילד יותר תקשורתי. אמנם התקשורת היא אחרת, היא לא כמוני וכמוך, כמו שאני עכשיו מדברת איתך, אנחנו יוצרים קשר עין וכו וכו. שחר התקשורת היא מאוד מאוד שונה, אבל הקשר שלו עם אנשים זה משהו מרגש. הוא יכול לראות אחרי שנתיים, שלוש, מטפלות או בנות שירות שהיו איתו, הוא יתחיל מאותה נקודה שהייתה אז, יש לו זיכרון מדהים, הוא ישיר שיר שהיה שלהם, או יגיד איזה מילה, וזה כל פעם מרגש מחדש. כמעט הוא לא מדבר, הוא בן 7.5. הוא לא מדבר, אבל את מבינה מה הוא רוצה. כן, הוא אומר מילים, קרה לנו נס בערך בגיל 4.5-5, פתאום צצה המילה הראשונה, ומאז זה רק, עכשיו אנחנו עומדים על משפטים קצרים, וזה וואו גדול, זה... באיזה גיל, לא מקבלים את זה כמובן מאליו. באיזה גיל הבנת שהוא אוטיסט? איך מגלים את זה? וואי, אז זהו, יש בדיוק עכשיו מישהי כתבה לי שהנכד שלה בן 14, רק עכשיו הבחנו אותו על הרצף, אז באמת את התפקודים הגבוהים בדרך כלל מאבחנים מאוחר יותר. אני מטפלת באמנות במקצועי, וטיפלתי ולא מעט ילדים על הרצף האוטיסטי. אז בדיעבד אני אומרת שכבר בלידה הבנתי שמשהו לא רגיל, ההיריון היה מדהים. איך בלידה? הוא היה צריך המון עזרה, זה ילד חמישי. ואמרתי בראש שלי, מה כבר יכול להיות? זה ירוץ, זה יהיה מעולה, קצר ולעניין. וזה לא קרה, הוא היה צריך המון עזרה. והיום אנחנו אומרים, וגם בברית הוא לא בכה, למשל, היו כל מיני דברים, הוא ישן לילות שלמים. היו המון המון סימנים שבדיעבד הבנתי אותם רק בגיל 3 חודשים. אחרי שהתאוששתי ככה... ואז מה קרה בגיל 3 חודשים? בגיל 3 חודשים אני הולכת עם הילד המתוק והיפהיפה שלי לרופא, ואני אומרת לו, דוקטור, הילד הזה, משהו לא רגיל איתו, נראה לי זה אוטיזם. ואז שמעתי משפט שאני אשמע עוד הרבה במהלך השנים, נועה, את אימא היסטרית. זה משהו שהורים שומעים כל הזמן. ואני אמרתי לו, לא, אני לא אימא היסטרית. אני באה אחרי 3 ימים של חום של הילד, אני לא באה מיד, אתה מכיר אותי. ומשהו פה לא רגיל, הוא לא הראשון שלי. לשמחתי, הוא הסכים איתי. ובאמת האבחון של שחר היה מאוד מאוד מוקדם יחסית, הוא קיבל טיפולים מאוד מהר. אני, כשאני מדברת עם הורים, המון הורים פונים אליי. גם בקבוצה שהקמתי, כן. כל מיני. מתי הם מגלים את זה? באיזה ממוצע אנשים אחרים גילו את זה? בממוצע, וואו. שנה? שנתיים? משהו כזה, שנתיים. סביב גיל שנתיים. זאת אומרת, שנתיים, כזה, הילד... שנה וחצי, שנתיים. הילד גדל 1.5 שנה ובכלל לא יודעים שיש איזשהי סוג של בעיה. הילד גדל 1.5 שנה ולא יודעים שיש סוג של בעיה. כן, והורים ממשיכים ואומרים, אוקיי, זה יסתדר. יש המון... גם אני הייתי שם, אני גם הייתי שם, יש איזו הכחשה כזאת, ויש איזה ניסיון לייפות את המציאות, ולהגיד כל ילד והקצב שלו, יש הרבה דברים שככה הורים אומרים לעצמם, אבל באמת, באמת, אחרי האבחון הם אומרים, אנחנו ידענו, הרגשנו, אבל פחדנו לגעת, פחדנו להתמודד. ולמה החלטת להופיע עם זה? למה לצאת עם זה החוצה עם הצגה? למה לא להשאיר את זה בתוך כותלי המשפחה? וואי... תראה, שאני בגיל 2 הייתי צריכה להוציא את שחר למודיעין, כי בעיר שבה אנחנו גרים בבית שמש אין מעון לילדי תקשורת, וכשאני מספרת אוטיזם ואנשים פוערים עיניים או יוצאים ביציאנו, זה יעבור, כל מיני כאלה, או כל מיני אמירות, יש לנו את זה בהצגה, כן, מי שאמר לי, מה? גם בעדות המזרח יש אוטיזם? או כל מיני אמירות כאלה שאתה אף פעם לא יודע אם לצחוק או לבכות, אתה מבין שבאמת אנשים... הם לא רעים. אנשים פשוט מפחדים ממה שלא מוכר. וכדי להכיר, אתה צריך להעלות מודעות. ואני פשוט, לא רק אני, זה כבר כל המשפחה, לקחנו את זה פשוט
אתגר משפחתי, להעלות מודעות, לספר את הסיפור שלנו, להראות את הפנים של שחר, להראות את הפנים שלנו, ולהסביר שאוטיסט קודם כל זה לא כללה. כי אם בהרצאות שלי אני הולכת לתיכונים ולבתי ספר יסודיים, ואני שואלת, מה זה אוטיזם? עודד, מה זה אוטיזם? אוקיי, זה איזשהו, אני יודע מה... נכון, לא יודע איך להגדיר את זה. אתה יודע מה התשובה הראשונה שעונים לי? זה בעיה תקשורתית, אפשר לקרוא לזה ככה? מה עונים לי אנשים? תזרוק, מה אנשים אומרים לי כשאני שואלת אותם מה זה אוטיזם? אני בטח מתאר לעצמי שאומרו לך מפגר. הלוואי. זה במקרה הטוב. אז מה אומרים לך? בעיקר ילדים ונוער אומרים לי, מה, אוטיסט זה כללה, מה זאת אומרת? אוקיי. וכשזה נשאר עם משפט כזה, אז הרגשתי שאני לא יכולה להמשיך ושיעבור עוד יום ועוד יום, ושהילד שלי יקוטלג כקללה. אז לשמחתי אנחנו מוצאים רואים את זה ממש כשליחות, אני לא כך אוהבת את המילה הזאת. ובהתחלה אמרתי, אני עושה את זה להורים אחרים, לילדים אחרים, ופתאום הבנתי כמה זה ממלא אותי, סיפוק ושמחה, וכמה אתה מרגיש שזה מחלחל וזה משפיע. אז באמת שנה שלמה אנחנו מרצים את ההצגה. שבוע שעבר הייתה אמורה להיות לנו הצגה נורא גדולה כשהתבטלה, וגם לפני 3 שבועות. ואנחנו בבית, וזה לא פשוט. זה יקרה, זה יקרה בקרוב, תכף זה חוזר, זה חוזר עכשיו. תכף. הלוואי, אנשים יקפידו. תגידי לי עד עכשיו, מה זה אוטיסט במילה אחת או במשפט אחד? טוב, אז באמת אוטיסט זה בעיה תקשורת, ככה זה בגדול, יש לה מאפיינים רבים שבקלות אפשר, אני אומרת בלחיצת כפתור אפשר למצוא את כל המאפיינים, אם זה באמת קושי. כשאני מדברת על בעיה תקשורת זה באמת רצף אחד שלם, יש ילדים שלא מדברים בכלל, יש ילדים שמדברים בשפה מאוד גבוהה, שזה האספרגרים, התפקודים הגבוהים יותר, כבר לא קוראים להם כך היום, ויש את כל הרצף, כן? כמו שיש את הבן אדם הכי נמוך והכי גבוה, תמיד יש לנו איזה רצף כזה. מה שמאפיין, יש המון אפיונים, אני פחות מתעסקת באפיונים, יותר חשוב לי שהנושא הזה יעלה לכותרות, כי בלחיצות כפתור אתה יכול למצוא הכל, אבל עצם זה שמדברים את הנושא, ומישהו הולך הבית אחרי הרצאה שלי, מבין במה מדובר, וחוקר את הנושא, מבחינתי זה המון. יפה, אז אנחנו רוצים להצדיע לך, כי אנחנו היום מצדיעים להורים, לילדים מיוחדים, וההצגה והעלאת המודעות הזאת כל כך חשובה, שאנחנו רוצים להצדיע לך, שאת עושה את זה, ומקווים מאוד שכבר בסוף החודש הזה, שהקורונה כבר תעזוב אותנו, וההתקהלויות יחזרו, ההצגה במופע החשוב הזה ימשיך וירוץ ברחבי הארץ. אמן, אנחנו גם אומרים בעולם, אנחנו לא שוללים. לא, בכל... אנחנו עם ראש גדול. עד אלסקה שזה יגיע מבחינתנו. תודה רבה, עודי, תודה רבה. תודה רבה, מצדיעים להורים המיוחדים, תודה רבה. ואנחנו נצא להפסקה קצרצרה, ונחזור עם עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. כן, אנחנו איתכם שוב כאן בערוץ 20, ואתם יודעים, אנחנו רוצים לדבר קצת על האמנות והתרבות במגזר החרדי, גם בתקופת הקורונה, וכך איתנו רחלי גוטליב, מה שלומך? ברוך השם מצוין. את שחקנית בימאית, את עושה המון דברים. נכון. ומה את עושה עכשיו בימים אלה של הקורונה, שכבר אמנם עומד, ואני כבר מסתיימת, אבל בכל זאת אנחנו עדיין בעיצומה. יש תקווה, יש תקווה. יש תקווה גדולה. האמת היא שזה לא פשוט, אני מנהלת להקה גם שנקראת בראבו, להקה של נשים, זמרות, להקה מוזיקלית. כמובן שאיך שהקורונה נכנסה לחיינו, אז ישר בוטלו לנו כל האירועי פסח. רובה, נכון. אני גם בימאית, אז עכשיו אירועי סוף שנה. אוי ואבוי. היינו באמצע צילומים של... סדרה. איזושהי... כמין סדרה. רואים את ההופעות שהיו לפני הקורונה ככה, עכשיו באוויר. נכון, נכון. וכמובן שהכל בוטל, וזה היה ככה מאוד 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 מאכזב. אני לא מדברת על הבחינה הכלכלית ככה, שזה היה גם נזק. אין באמת משהו לעשות, אין באמת משהו... זאת אומרת, ניסינו לעשות כל מיני דברים, למשל כמו קורסים בזום, הופעות בשידור, ככה מה שאפשר, פשוט מה שאפשר. אבל כן, היינו בבית. ואיך עברת את הזמן בזמן הזה בינתיים? סיפור חדש. בעלי ואני היינו עם קורונה. באמת? כן. וואו. אנחנו גרים בבני ברק, ביחידת דיור מאוד מאוד קטנה. אבל פשוט אני כל הזמן אומרת שכל דבר בחיים... החלמתם, נכון? יש נוגדנים, אני רוצה לראות אם אני צריך להתיישר, לשים פה מסכה, רגע, בוא נמשיך את ה... את יכולה לדבר איפה... מה, הייתם בקורונה? אז היינו עם קורונה,
ובאמת ככה זה היה הפתעה די... כן. ממש חולים, חולים ממש. לא, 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 לא חולים, חולים, כי היינו בבית ואנחנו בריאים ושלמים. אבל בריאים עכשיו. פתאום איבדתי חוש טעם וריח, ואני היה קצת עם חום, אבל אנחנו ברוך השם בריאים ושלמים. פשוט ניסינו להעביר את הזמן. כן. אני אומרת שליהודי ניתנה בחירה. הזדמנות. הזדמנות גם. אז פשוט בחרנו בטוב. והחלטנו ככה לעשות מכל לימון לימונדה, רק בעלי אמר שאנחנו צריכים שיהיה מספיק לימונים, כדי להפוך אותם ללימונדה. וזהו, פשוט איך שהעברנו את הזמן. אם זה יום אחד, כל מיני, העברתי את הזמן בכל מיני כיסויי ראש למיניהם, למשל, עשיתי כל מיני תפקידים, נכנסתי ככה לכל מיני דמויות. יום אחד עשיתי תרגילי דרמה ומשחק לכל המשפחה. וואלה. כן, שיחות זום עם כל מיני אנשים שכיף להיפגש איתם, אמנם מקרוב, אבל פעם זה היה קצת מרחוק. מה מיוחד בתרבות ככה של המגזר החרדי? אני פחות מכיר אותה, את יודעת. אני חושבת שזה כלי להעברת מסרים בצורה הכי מדהימה שיש. זאת אומרת, אם אנשים שיותר קשה להם עם זה לשמוע מסר מהרצאה או משיעור או מאפילו ספר, אז יש להם את זה פה בצורה אומנותית, חווייתית, כיפית, נעימה לעין. לראות נשים משלנו. זהו, זה פשוט, זה כלי להעברת מסרים, זאת אומרת, זו תחושה שהיא הכי נעימה ונוחה כדי לקבל. את נשואה, יש לך ילדים? לא, עדיין לא. עדיין לא? עדיין לא, אני נשואה 5 שנים, עדיין אין לי ילדים. בעזרת השם בקרוב? בעזרת השם, אמן. שיהיו גם שחקנים במגזר החרדי. לא יודעת, אבל נראה. מה שיבוא. אז נראה, כן, בבקשה. יש לך קשיים מול הופעה, מול במגזר? כי... שם אולי קצת דברים יותר מורכבים בהופעות מהעולם שמנו אני בא. היום הציבור החרדי הוא צורך תרבות. זה משהו שהוא מאוד מאוד מקובל. יש לנו הרבה מאוד הופעות, מפיקות, בימאיות. לאחרונה גם נכנסו כל מיני נשות סאונד, נשות תאורה. בסרטים, סרטי קולנוע במיוחד, המגזר החרדי, רק של בנות. נכון. יש לי חבר שלו ביים כזה סרט. יפה. הוא נהנה מזה מאוד. גם שהקהל הוא רק נשי, יש בזה משהו שהוא מיוחד. אפילו אמרה לי פעם אישה שהיא לא דתייה, אמרה לי, פעם באתי לאירוע שהוא חרדי, לראות מה ההתלהבות הגדולה. וישבתי ונהניתי. ישבתי ונהניתי להרגיש שאני צוחקת ליד אישה, ונהנית ליד עוד אישה. אז כן, זה חווה אחרת. אז בעצם 50% מהאופציה של הכרטיסים, יש תיקה צרוכית מאוד נמוכה. דווקא לא. כשאדם מופיע, יש לו הצגה, יש לו, כל אחד יכול לראות אותו. אצלכם כבר רק 50%. קודם כל לא, זה לא נכון. קודם כל, הציבור שלנו הוא באמת הציבור שהוא פחות, זאת אומרת, יש לו גישה לכלי התקשורת. אז כשיש הזדמנות ויש מופע, אז כולם רצים. אבל זה לא צריך לבנות. נכון. אז זה 50%. למה 50%? נשים, בחורות, הקהל שלנו ענק. גברים, נערים, צעירים, בסדר, בוגרים, לא יהיו. לא, עדיין, עדיין. יש לנו קהל מדהים, ואנחנו בלי עין הרע ממלאים אולמות שאין מקום. יאללה, קדימה. כן. אז חכי כבר שגמר הקורונה ונראה אותך מופיעה וחוזרת העניינים. אמן, בעזרת השם. ונבוא לראות, לא אני, אשתי תבוא לראות ותגיד לי איך זה. כן, נכון. תודה רבה לך, תודה שבאת. ועכשיו חוזרים אליכם, ניגון. אנחנו רוצים איזה ניגון אחר, כי ניגון היה מצוין. עכשיו אנחנו עדיין מתחום החסידות, אבל הבנתי שיש לך משהו גם של מניגון החב"ד. כן. שזה גם ברסלב, חייב ברסלב דחוף. כן, האמת היא שזה אפילו לא ניגון חב"ד, זה ניגון שהוא גויר, הוא לא יהודי במקור. שזה מעניין, כי גם בניגון שניגענו בטח שמת לב שהמוזיקה היא לאו דווקא מוזיקה יהודית. נכון, יש פה כל מיני צלילים, כל מיני שורשים. כן, המקצב זה לא מקצב וכו' וכו', אבל האמת היא שבכלל אין דבר כזה כל כך מוזיקה או מקצב יהודי. מה שיותר יהודי במוזיקה, ככה אנחנו רואים את זה, זה מה התכלית של הנגינה, מה הכוונה. מה התכלית של הנגינה? להתחבר לקדוש ברוך הוא. אמרת את זה פשוט, קל וחודר. האמת שזה, כן, זה התכלית שלנו בכל עניין בעניין. בכל עניין, בתפילה, בלימוד, בחיים, בזוגיות, להתחבר לקדוש ברוך הוא. לעשות הכל בקדושה. אז זה גם, זאת אומרת, כל השאר זה לבושים לתכלית הזאת, ואנחנו חופשים את הלבוש הכי מתאים. נכון. בכל ניגון וניגון. אז הנה, גם הניגון הזה הוא לא ניגון יהודי, הוא ניגון קפקזי. וואו. זה ניגון שמגיע, קוראים לו שמיל. שמיל. כן, זה השם של המנהיג הקפקזי שחיבר את הניגון הזה, ככה לפי מקורות חבדים. ויש לו סיפור, זה ניגון שבא עם סיפור. מספר את הסיפור, שנוכל להתחבר לניגון. נכון. זהו, אתה הולך, אתה לא רוצה להופיע בקטע הזה? אוקיי. נכון. שמעת קפקזי, הוא הלך, אתה מבין? כן, כי זו שאלה איך מגיע ניגון קפקזי לחסידות חב"ד. כן, מה יהודי בזה? אז בוא נספר את הסיפור.
אז מסופר, מי שסיפר את זה זה הרבי האחרון של חב"ד, אחרי שהוא לימד את הניגון, הוא סיפר למה אנחנו לומדים אותו. אז הוא סיפר שלפני משהו כמו 150 שנה, חיו בערי קווקז, השבטים הקווקזים, הילידים, שם הם היו חופשים כציבור הדרור, ורחבו על הסוסים שלהם במרחבים כן. העצומים, עד שהצאר הרוסי חשב להרחיב את הממלכה שלו גם לשם. עכשיו, היה להם בעיה אסטרטגית. הם היו שם בערים, הם הכירו את כל השבילים וכל הדרכים, והיה קרקר שם וכו' וכו'. אז מה עושים? הוא נקט באסטרטגיה ותחבולה ידועה, שגם היום עובדת נהדר. במקום לעלות לשם, מורידים אותם אלינו. איך מורידים בן אדם? כל מיני חבילות גלישה, הטבות במס, ג'יפים, פעילות. וזה עבד, הם ירדו אחד אחרי השני, ואת המנהיג שלהם שמו כמובן בצינוק, בסיביר, שם הוא היה איש כנראה בעל שיעור קומה, הוא היה מנהיג, הם סופים, היו סופים. ושם בתא, כשהוא היה מתמלא געגועים לנופים של ילדותו, לחברים, אז הוא היה שר את הניגונים האלה, זה אחד מהניגונים שהוא שר שם. ועכשיו נחזור לשאלה. למה חב"ד שרים את הניגון? למה? איכשהו זה הגיע משם, כנראה שבתא לידו היה זה חבדניק. יפה, הוא רצה לספר את הסיפור. שתפסו אותו מארגן מניין או משהו. חיפש את העשירי. הוא היה עשירי. וזה הגיע לחב"ד, ושרים את זה כי זה מבטא בעצם את העניין שכל אחד מאיתנו זה בעצם שמיל שקלו באיזה צינוק, שזה הנשמה. שקלועה בגוף. כן, שמגיע ממקום מאוד גבוה. וירדה שלב אחרי שלב. לשמוע את זה, הוא הרג אותה, הוא כבר שפשף את הנשמה, הנשמה זועקת. חבר'ה, תדגנו את זה כבר, הקהל פה משתגע. קדימה. קדימה. שמיל, חב"ד.
בראבו, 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 מצדיע לכם, מצדיע. הפסקה קצרה וחוזרים גם אליהם, ולא עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן עם סיפור מרגש ויפה. הרי אתם יודעים, בקורונה הזאת קורים גם הרבה דברים שאם היו צריכים לחלום מהם, להמציא אותם, לכתוב אותם, זה היה קצת מעל הדמיון, אז היו אומרים לכם, זה לא רציני, תמציאו משהו יותר קרוב למציאות. והנה סיפור, ברית מילה בנתב"ג, ממש בקורונה, עם של שליח חב"ד, שחי בלימסול בקפריסין, הרב יאיר בייץ'. אתה כאן האבא שלו, נכון? אתה המוהל. אתה המוהל, אתה רק המוהל. רק המוהל בסך הכל. כאבא בקפריסין, תכף נדבר גם איתו, אל תדאג, אבל בוא תספר איך הגעת לערוך ברית בשדה התעופה בן גוריון. זה סיפור מאוד מעניין. מאוד מעניין. אבא הגיע אליי, תייצר איתי קשר כחודש לפני הלידה, מעדכן אותי שבעוד חודש אשתו צריכה ללדת, בעזרת השם, במידה ויהיה בן. יצטרכו מוהל בקפריסין. צריך לטוס לקפריסין מוהל ולחזור. בדיוק. עד כאן זה פשוט, יחסית. מאוד. יחסית. עוברים 3 שבועות, ופתאום הקורונה נכנסת לחיינו. ממש לחיינו. ומתחיל הבידוד, הצורך של אנשים שחוזרים מחול להיכנס לבידוד, הטיסות נעצרות, אני יוצר קשר עם הרב יאיר, ואני אומר לו, הרב יאיר, אני לא יודע מה אנחנו הולכים לעשות. זה מתחיל להיות מורכב, להיכנס לבידוד עכשיו, לפני פסח. זה להפסיד את פסח. זה מורכב. זה מורכב, אני לא מסוגל לעשות את זה. אתה הולך לבד. רגע, לפני שאתה ממשיך, אני רוצה מילה קטנה מאבא, כי איך זה נראה מהזווית שלו עד לרגע הזה. יאיר, אתה איתנו על הקו. אני רואה פה. אני איתכם, כן. מה שלומך, צהריים טובים. טוב, תספר גם את ההתחלה מהנקודת מבט שלך. את חודש לפני הלידה, כנראה יש בן. דיברת עם המוהל. ספר מכאן מה קורה והלאה. נכון, נכון, יצרתי קשר עם הירשל, שהוא אחד מהמוהלים המוסמכים והוותיקים ביותר בארץ. כן. הוא בא גם את הילדים האחרים שלי. כן. והתחלנו ככה לגשש, התחלנו לגשש מה הולך להיות. ולאט לאט אנחנו שמים לב שמתחילים לסגור פה, מתחילים לסגור שם, במדינה הזאת, במדינה הזאת. וכמו שהוא אמר לפני שנייה, זה מתחיל להיראות בעייתי כל קצת להגיע מהארץ ולעשות את הברית. כן. ואנחנו מתחילים לבדוק אופציות אחרות, אולי מאנגליה, אולי מאוסטריה, פשוט עברנו מדינה מדינה לפני שהם נסגרו וסגרנו עם מוהלים ונסגר גם המדינה הזאת, סגרנו עם המוהל הזה, נסגרה המדינה הזאת. אם אני לא טועה, המדינה האחרונה שנסגרה זו הייתה אנגליה. סגרנו עם מוהל מאנגליה, ואז החיזו רשויות שגם מאנגליה אסור להיכנס. עד שהגענו ממש לימים של קודם הברית. קודם הלידה. ואז התחלנו, כמו שסיפר המוהל, התחלנו לעבוד ישירות מול הארץ. התחלנו לשלוח מסמכים באופן רשמי לרשויות כאן, משרד התחבורה, משרד הפנים, מי שזה לא יהיה, לאשר אקספשן, לאשר משהו מיוחד, באופן חד-פעמי, רשמי, רפואי, שיתירו להיכנס, אם תהיה טיסת חילוץ, אולי אם יגיע באופן עצמאי, שלא ייתנו לו להיכנס לבידוד ממשלתי, שנוכל לעשות את זה מיד. קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, במשך כמה ימים, עד שהגענו כמה ימים ממש לפני הברית. ניסינו להיות, כן? כן, לא, אני אומר, והגעתי לה, הגיע היום המנצח. הגיע, עוד לפני היום המנצח, הגענו כמה ימים לפני, וכל בקפריסין נכנסו להיסטריה של סגר, לוקדאון, מצור, אין יוצא ואין נכנס, לא משנה מה, לא משנה מי, ואנחנו מקבלים באופן רשמי, דחייה לכל הבקשות שלנו. וואו. התחלנו לנסות להיות יצירתיים, כבר חשבנו להביא מועל על יחטה, ואנחנו נתקדם באמצע הים. איזה רעיונות אנשים העלו פה, ברוך השם יש לנו קהילה יצירתית, אבל הכל סגור ומסוגר. יומיים לפני הברית התחלנו להפעיל לחץ מכל כיוון, גם מהים, גם מהאוויר, גם מהשרים המקומיים, עם קשרים מקומיים, גם מהאנשים בארץ. אני חייב לציין לטובה כמובן את השגריר והקונסול המקומיים, יוסי וסמי, ואת הרב הראשי של קפריסין, השליח הראשי, הרב רסקין. מכיר אותו. שדחף מאוד חזק. מכיר אותו. אין אחד שלא מכיר אותו.
לכן זה עוזר, וגם מובן בארץ, האנשים הטובים, חבר הכנסת פרוש וצוות העוזרים שלו, שהתקשרו כל לילה לברר מה התוצאות של אותו יום, אוקיי, ונו, דרי, ודבריו דרי, ופרוש, ורסקין, מה קורה בסוף? תכלס? נו? אנחנו מנסים ומנסים, עד הרגע האחרון, אולי יגיע מועל במטוס פרטי, יישאר במטוס, ואנחנו נעלה למטוס, ונעשה את הברית במטוס, ונחזור בחזרה. כל הפניות פשוט ניתחו, אחרי לחצים אדירים, ניתחו וניתחו וניתחו, בדיעבד הסתבר שהקפריסין בעצמם, זה הסתובב בין כל השרים שלא רצו להחליט בנושא הזה, עד שזה הגיע לרשות הכי גבוהה, הנשיא קפריסין בעצמו היה צריך להחליט בדיון, ובכל כיוון שהוא קיבל, אומר כן, אני מכיר את זה, בדיעבד התברר לנו שהם הביאו יועצים רפואיים, שהסבירו להם שזה ניתוח לכל דבר, והוא לא מוכן לקחת על זה אחריות, שזה יהיה לדמת קפריסין בתוך מטוס, פקפם, פקפם, לא ישאו לנו. אוי. אוקיי. מאותו יום התחלנו, עבר היום השמיני, ואני צריך לציין גם לטובה עוד מועל שהסכים להגיע לקפריסין, להיות בבידוד שבועיים, ולהגיע על יכטה ולחזור לישראל ולהיות בבידוד, והלך לעשות בישראל בדיקות קורונה. פשוט אנשים טובים מכל כיוון שרצו לעזור לנו בנושא הזה. כל יום, ידענו שבעצם עבר היום השמיני, וכמובן דיברנו עם הרבנים שלנו שהרגיעו אותנו שכמובן הכל לפי ההלכה ואין לנו אופציה אחרת כמובן, אבל החלטנו שאנחנו לא מפסיקים עד הרגע האחרון להביא מועל. ואז שבוע שעבר, מה קרה, מר יאיר, מה קרה שבוע שעבר? אני אשאל אותך, מה קרה שבוע שעבר? יום שלישי יצאתי לטיסת חילוץ מהארץ לקפריסין. הייתי אמור, היה מתוכנן שאני אעלה על הטיסה הזאת, ונעשה את הברית על המטוס. כפי ששמעת, לא עובד. הרעיון הזה לא נכשל. עובד. נכשל. ואז התחילו מהיום למחר להתארגן על טיסה פרטית. כן. שמביאים את המשפחה בטיסה פרטית לנדבג. טיסה פרטית לנדבג. עושים את הברית בנדבג לפני ביקורת דרכונים, עוד שלא ייחשב קו יכול שנכנס לארץ, כי אז הוא יצטרך להיות בבידוד כאן כן, בארץ. כן, נכון. זה בעצם אתה מגיע לנדבג, לביקורת דרכונים, לערוך ברית ממש בגבול של ישראל. ממש כך. וכל המשפחה נמצאת מה, בעבר לחלון, מסתכלים על זה מרחוק? המשפחה הרחוקה, גם הקרובה והרחוקה, פיקוד העורף, שכרגע אני מבין אחראי על שדות התעופה, לא אישרו להם להיכנס. את הסבא וסבתא מצד אחד אישרו להם להיכנס, להיות שמה, הם היו איתנו בברית מעבר לדלת הזכוכית, כפי שאתה רואה בתמונות. ראיתי בתמונות. זו הייתה ברית מאוד מרגשת, אני חייב לומר. כי זה כזה דבר לא ראיתי בחיים שלי. זה משהו נדיר. ומסירות נפש על ברית. זה לא מילה, מסירות נפש זה לא מילה. הבן אדם מחכה, לא 45 יום, אלא 49 יום, לעשות ברית מילה לבן, וסוף סוף, הצליחו להגיע לארץ, ואתה רואה את הסבתא עומדת מאחורי החלון הזכוכית, מנסה לחבק את הנכדה מעבר לזכוכית. אין דבר כזה בעולם. הגיעו כבר לארץ, אי אפשר אפילו לגשת אליה. תגיד לי, זה שאדם עושה ברית 41 יום אחרי הזמן, מה זו מבחינה הלכתית? לא הבנתי את שאלתך. זה שאדם עושה את הברית 41 יום לאחר הזמן, מה זה אומר מבחינה הלכתית? תראה, איך כתוב? אונס רחמנה פטרי. כשיש בן אדם אנוס, אז התורה פותרת אותו מהמצווה הספציפית שהוא צריך לעשות, כשהוא במצב שלנו הוא בעצם אנוס, ולא היה לו שום אפשרות לעשות ברית. אז אין בעיה עם זה. זה ברוך השם, זה יוצא ברית, כאילו ביום השמיני, כדת וכדין. כנראה שהאיתו הוא בזמנו של הילד הזה, 49 יום. בדיוק. כמו עוד רגע, עוד שבועות. נספור את 49 יום, הולכים לרמיים ה-50. אז את הברית הזאת, אתה לא תשכח כל החיים שלך, מכל הבריתות שעשית, וזה ילך איתך לכל החיים. ממש כך. אני מטוח שיש לך עוד הרבה בריתות מסמכות ומעניין לספר לנו, אבל הזמן כבר כמעט נגמר, אבל אנחנו באמת שמחנו ושמענו על הסיפור הזה, והתרגשנו ממנו מאוד, ואני אומר לך שיש לך זכות, כי אם מי שיפלל איתך כל בוקר, את התחנון הוא לא עושה, אז זכינו. זכינו. ברית מילה. זה ברית מילה של מסירות נפש. אני חושב, כל הארץ, האמת היא, הייתה שותפה
לעניין הזה, קיבלנו המון הדים, גם מארץ וגם מחול. זה עשה רעש חיובי מאוד גדול. ברוך השם. ברוך השם. לראות מה אנשים עושים של ברית להשקיע. שלא יהיה אדם עכשיו שיחשוב בכלל, לא לעשות ברית לבן שלו. אחרי מקרה כזה, הוא אומר, שמע, בוא נוריד את זה מהשולחן. תודה רבה לאבא, יאיר, ותודה רבה לך, כבוד המועל היקר שהיית איתנו ולא ויתרת לנו, ובאת בו במסירות נפש גם לפה לדבר איתנו. אנחנו שמחים שהיית פה איתנו, הרב צבי הירש, ואנחנו עכשיו יוצאים להפסקה קצרה, ואחרי זה עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20, ואנחנו כבר כמה ימים מתענגים על המשהו החדש שגילינו כאן, הספוקן וורד, המוזיקה שבמילים. אנחנו רוצים לפגוש כאן כרגע את עמית צפריר ודר פיקרסקי. נכון. עבדתי על זה כל הצהריים, להגיד את השם הזה, נכון? ארגון נוער שמייצר מקום לבני נוער לכתוב שירה, נכון? לייצר שירה דיבורית. שירה מדוברת. מדוברת. כן. אז תסביר לנו, מה זאת אומרת שירה מדוברת? טוב, ספוקן וורד זאת אמנות השירה שנכתבת על מנת להתבצע על במה. אין דברים שנכתבים כדי להישאר במגירה. ובעצם בחמש, שש שנים האחרונות אנחנו פועלים ברחבי הארץ, ובשנה האחרונה הפכנו להיות עמותה. עמותה? עמותה רשומה בישראל, שנקראת עמותת ביטוי. עד כדי כך. ממש ככה, כדי לייצר מרחבים לביטוי עצמי רחב. ככה, זה עוד צורת ביטוי שיש היום בבני נוער? כן, האמת היא שאנחנו גם בתוך העמותה הרחבנו קצת את העירייה, מעבר לשירה מדוברת, גם עוד סוגי אומנויות, ולא רק נוער, אלא גם מבוגרים. עשינו דברים מאוד משמעותיים עכשיו, ביום הזיכרון, סביב היכולת של בני אדם להתכנס ולדבר ביחד. אז לדבר בסגנון של שירה. לדבר. לא סתם לדבר. כן, כן, ודאי. מה, בחרוזים? לא בהכרח. לא בהכרח, לא בהכרח. לא נעשה הייקו אחד-אחד, זה נראה לי יהיה בלתי. אז שירה לא בחרוזים? לא, זה לא חייב להיות. לפעמים מספיק שיש חוויה מקצבית, וזה כבר מרגיש כמו שיר. כבר שירה. אפשר לראות איזו דוגמה קטנה, כי אנשים עדיין לא מספיק מבינים את העניין של הספוקן וורד הזה. בטח, בשמחה. נראה לי לבריאות. בלי כוונה, איכשהו הכוכבים הסתדרו ויצרים שלא ידעתי שקיימים בהתעוררו, אני מתבייש במלוא הכנות לומר, לא התכוונתי, רק בוא נאמר שסידרתי את החדר. בין הרמות הדפים והטיוטות נמצאה המחברת. התיארוך השמרני מדבר על שנת 2010, וזה היומרני נוטה לקבלו. היא מתהדרת בשני דפים שלמים שעליהם נכתבו בסך הכל שלוש מילים. כתובות באותיות מוגדלות כך שכל אחד יוכל לראות. הכותרת הראשונה, תנ"ך. ובדף השני, כתובות באותיות קידוש לבנה, כמו רוצה להצעיר קבל עם וקלמר, צמד המילים, אני חילוני. לא מאמין באלוהים אדוני, אלו בודה, רוצה לומר, לא מקיים תרייג ולא מודאג שיש שם מזוקן סטוקר שבוהה לי בצלחת. אני לא שם כיפה להסתיר את הקרחת שעוד אין לי. ובעזרת שם התרופה שגם ימציאו לא תהיה לי. נושא שם אדונם על בסיס יומי ולא מאמין שהוא זה תכלית קיומי, אני חילוני ואני לא מאמין. עברו שנים. הנער וההורמונים כך נראה הולכים ונעלמים. אבל השאלה עוד נותרה פתוחה. כי מה, ככה? אני זה לא. על דרך השלילה אני בוחר להגדיר בהתנגדות, במראה הפוכה, אני ממיר את אמונותיי ודרכי. זה לא אמיתי. אני לא לא. אני חילוני. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח שיבוא אלינו רחוב על יונת שלום לבנה, אם נשכיל להניח את השנאה. אם נבחר לראות את פני חברנו ולא לעשות צלמים מאחינו, אני שומר את מצוות שמור את יום השבת לקודשו, ובוחר לברכו בקריאה, בטיול ובאוכל טוב. אני תלמיד חכם בבית מדרש של מטה, משתדל לקרוא פרשת השבוע, גם אם לא באופן קבוע, מעמיק כל יום בתנורו של הכנאי, אבל גם יודע שלפעמים לקרוא אלתרמן זה כדאי, וגם ניטשה וצ'כו וגם לא יהודים, כי תלמיד חכם זה אחד שמרחיב אופקים. אני חילוני חרדי בודק, אני מקפיד בעקביות על מצוות ספק, אני שואל בכל יום ויום, למה אני כאן? אני תולה את התשובות שלי בענן שבלב שלי. אני שואל למה, ולא מפחד לומר מדי פעם לא. ביום כיפור, ביד קפוצה, עם הכה, אשמתי, בגדתי, גזלתי, דיברתי דופי, הרשיתי ודנתי, זנחתי, חמסתי, תפלתי, יעצתי רע, כיזבתי, לצתי, מיררתי, נעצתי, שררתי, עוויתי, פשעתי, צררתי, קשיתי עורף, רישתי, שיחטתי, תאהבתי. אבל בסוף, פותח את ידי ומלטף כתף. אהבתי, ברחתי, גמלתי חסד, דרשתי אלוהים, השתעתי והקשבתי, זכרתי טוב, חיבקתי, טיפלתי,
יריתי חטא, כבשתי יצר, למדתי מטעויות, נשמתי לרווחה, סעדתי, עזרתי, פתחתי דלת, קרבתי, רקדתי, שמרתי תורה. אני מאמין בלב שלם ובנפש חפצה בהיותנו עם ישראל, עם סגולה. לא מתנסה ממרום עמי הנבחר, אבל מבין את גודל האחריות של הגוי שאמר לא יישא ולא יהיו עוד. אני לא לא. אני כן. פשוט אחרת. בונה, איזה מונולוג, איזה... מה זה? אתה זוכר את זה בעל פה ככה? כן. תשמע, זה... זה מרשים מאוד. אבל תשמעו, זה קשה לעשות... בכתב, מי כתב את זה? אני. תשמע, זה חתיכה... גם לכתוב את זה, ולזכור את זה, ולתאם את זה, וזה עדיין כן היה בחרוזים. זה היה. זה הסגנון שלי, נכון? זה חתיכת אירוע, זה בן נוער, אפילו אם אני, לא, שאני אומר, הייתי שואל על זה עכשיו שעות רבות, הייתי מגיע אולי ל-20% מזה. אז בעיניי תתפלא. בני נוער א' יכולים יותר ממה שאנחנו חושבים, וב' הסיפור של שירה מדוברת היא שהיא בלי חוקים. היא פשוט לתת מקום לאנשים לבטא את מה שעובר עליהם, את מה שהם מרגישים, את מה שהם חושבים. וכשאתה שם בני נוער בחדר ואתה נותן להם את הדיוק הנכון, הם יוציאו פנינים, פנינים של אמת. כן. יפה. לא רק בני נוער, אני מרגישה שכולם צריכים מקום. כבני אדם אנחנו לא רגילים שבאמת נותנים לנו, אפילו השאלה מה נשמע, כבר קצת איבדה מהמהות האמיתית של הדעת מה נשמע. ואנחנו מגלים בכל מרחב שאנחנו מגיעים אליו, כשאנחנו באמת שואלים אנשים מה עובר עליכם, אפילו יש לנו קטע בסדנות שאנחנו פותחים באיזה סבב היכרות, שהוא פחות היכרות מעגלית, אלא יותר מסתובבים בחדר, וכל פעם אתה פוגש מישהו ושואל אותו שאלה אישית. ואנחנו נותנים להם את ההצעות, ותמיד כשאנחנו שואלים, תספרו לנו על משהו, על מישהו שאתם מתגעגעים אליו, אז יש איזה פתאום אוויר בחדר שאנשים לא רגילים ששואלים שאלות אמיתיות. וספוקן וורד הוא כלי לתת מקום לסיפורים האישיים האמיתיים. זה כמו ממש לשאול כל הזמן מה באמת יושב עליכם, כי אנשים באמת רוצים לשמוע. יש לך גם כזה קטע יפה? לא יודעת אם כזה, כן. אחר. כן, יש לי גם. יאללה, קדימה. אתם מתחילים את מה? באורך מלא אנחנו... לא, באורך קצר. באורך קצר. נעשה קטע מתוך שנקרא ילדות לא יפות. לא יפות. לא יפות. טוב, זה גם יפה. ילדות לא יפות לומדות לכתיב... סליחה. מה, התחלה 3-4 ו... ילדות לא יפות מפתחות תכונות אחרות. אנחנו נעשות מצחיקות, אנחנו טובות בלתת עצות, מתרוצצות סביבכם. אנחנו משחיזות מילים, אנחנו נעשות אלופות בלהכיר ידידים. אנחנו רדיקליות, לפעמים קצת קרימינליות. אנחנו יוצאות דופן בהחלט כשאנחנו פורצות הדרך שלומדות לתכנת. לא אני, אבל יש לי חברות כאלה. אנחנו לומדות להתביית על מטרה ולקלוע את כל העלבונות. אנחנו יודעות לבלוע. אנחנו לא ממש יפות, אבל אנחנו מה זה טובות בלמלא שתיקות מביכות, לשאול שאלות נוקבות, לסרוג, לדוג, למפות. אנחנו כל הזמן עסוקות בלחפר על זה שאנחנו לא מרגישות מספיק. וואו, חבר'ה, אני מרגיש ממש שאני צריך לעבוד על עצמי, אני צריך לבוא יותר מוכן. אני צריך, שנים עד שאני אוכל להגיד, אבל לא, תקשיבו, זה מקסים, זה צריך לעבוד על זה. אנחנו כנראה נמשיך עם הספוקן וורד הזה, כל תוכנית יש פה מישהו אחר שבא ומספר מהכיוון שלו, מהזווית שלו על המוזיקה שבמילים, ומסתבר שזה דבר חדש שהולך לתפוס חזק מאוד, ולתת גם המון מזור. לדברים שתקועים בפנים עמוק בלב. גמרי. כבר יש לנו שני קומונות של שנת שירות ו-250 חניכים בארץ, אז זה כבר קורה. זה תופס, זה מתרומם, זה מתעופף. כן. אז תודה רבה שבאתם, היה עונג גדול להיות איתכם. תודה. אנחנו רוצים להפסקה קצרה אחרונה, ואחרי זה שתי הפתעות חשובות, אז אל תלכו לשום מקום. אנחנו ממש לקראתים, אבל יש לנו עוד שני דברים חשובים לדבר עליהם. הראשון שבהם הוא יהיה הרב קצבי, שימצא איתי עכשיו בשיחה מהירה וחשובה לקראת ל"ג בעומר. שלום כבוד הרב קצבי, חברי היקר. שלום, שלום, עודד יקירי, מה שלומך? תמיד עונג לדבר לך, תשמע, יש המון שאלות, זמן קצר, אנחנו עושים הסכם. שאלה, חמש תשובות, חמש שורות של תשובה, אין מה לעשות. תשמע, אתה יודע, הייתי קצת קשה תשובות מהירות. אני יודע, בגלל זה אני אומר את זה, אבל אני רוצה להספיק הרבה דברים, כי אנחנו לקראת ל"ג בעומר, אז תנסה להתרכז איתי, זה כמו חידון כזה של שאלות תשובות קצרות. מה בכלל חוגגים בל"ג בעומר? אני נעלמתי לרגע, עודד, אני לא שומע אותך. מה חוגגים בכלל בל"ג בעומר?
ל"ג בעומר חי באייר, זה בעצם יום הסתלקותו של רבי שמעון בר יוחאי, יום שבו רבי שמעון בר יוחאי סיים את תפקידו בעולם ועלה השמיימה, הוא זה שציווה שנהפוך את היום הזה ליום של שמחה ולא ליום של אבלות עליו, בין היתר כי הוא סיים והשלים את התפקיד שלו בעולם, שזה היה לגלות את הזוהר שבתורה, שעל ידי זה כל אחד מאיתנו יכול להדליק את הזוהר של הנשמה שלו, ובאותה שעה יצא בת קול מן השמיים, כי הוא סיים את חיבור ספר הזוהר ואמרה, בגין חיבור התילך, בזכות החיבור הזה, יפקו בני ישראל מן גלותה ברחמים, זאת אומרת שאפשר יהיה לצאת מכל החולאים של הגלות, ברחמים ובנועם ובמתיקות. אז מה, יפה מאוד, מה מסמנות המדורות בל"ג בעומר? יש המון המון רמזים למה באמת מדליקים אש, למה עושים מדורה. בין היתר, דבר ראשון, אתה יודע שכשביום הילולה של צדיק, מדליקים נר. אבל רבי שמעון בר יוחאי, זו נשמה כל כך גדולה, אז צריך מדורה שלמה. יפה. אותה בלילה, זה בעצם כל מה שהזוהר של התורה, הגילוי, פנימיות התורה שרבי שמעון גילה בעולם, זה בעצם להאיר את החושך באור כזה גדול, ששום חושך כבר לא יוכל להפריע. הבנתי, אז מה, מה הקשר עכשיו במנהגי האבלות, שכל ה... לא מסתפרים, לא מתגלחים, לא שומעים מוזיקה, איך זה לא מתחתנים? מה קורה בדיוק בל"ג בעומר ולמה? למה זה משתנה שם? אז באמת, מדובר בכלל בתקופות שונות לחלוטין. הציווי לספור את ימי ספירת העומר כהכנה למתן תורה, זה בכלל ציווי שמופיע בתורה. האבלות שאנחנו נוהגים היא למעשה קשורה לתקופה קודמת, לתקופה שקודמת, הכוונה לסיפור של רבי שמעון בר יוחאי, לתקופה שבה מתו תלמידי רבי עקיבא, משום שלא נהגו כבוד זה בזה, וזה דבר שאנחנו צריכים לתקן. לפי חלק מהדעות, ביום ל"ג בעומר הפסיקו תלמידיו של רבי עקיבא למות, הוא איבד 24,000 תלמידים ונותר עם 5, ביניהם אותו רבי שמעון בר יוחאי. יש אותה תקופה פחות או יותר, אבל סיפור שונה לחלוטין. רבי שמעון בר יוחאי נפטר בל"ג בעומר, ובלי שום קשר לכך, יש דעות שמות שבל"ג בעומר, ביום חי אייר, יום שיש בו המון המון סבולה, פסקו תלמידיו של רבי עקיבא למות. המסר עבורנו בתקופה הזו של האבלות, זה עד כמה יקר וחשוב שאנחנו ננהג כבוד זה בזה, גם ממי שאנחנו לא מסכימים דעתו. יפה. איך אפשר לחגוג ל"ג בעומר בתקופת הקורונה? תשמע, אני מנסה לענות מהר על הכל, אבל זה באמת אתגר לא פשוט, שאף אחד מאיתנו אף פעם לא חשב שיצטרך להתמודד איתו. אז דבר ראשון, אתה יודע, בחצר אפשר לעשות איזה מדורה קטנה לבני הבית, אבל זו לא הנקודה. הנקודה היא להבין מה המהות הפנימית של היום הזה. וכשמבינים את המהות הפנימית, שהתפקיד שרבי שמעון בא לעשות בעולם, זה לגלות לנו את הפנימיות של עצמנו, על ידי פנימיות התורה, לחבר אותנו יותר עם המסורת היהודית, עם השורשים שלנו, עם התורה הקדושה, להתכונן לקבלת התורה בחג השבועות, ולקבלת פנימיות התורה, הסודות העמוקים של התורה שמתגלים, שבעצם מראים לכל אחד מאיתנו את הכוח הפנימי שיש בו, את הסודות שיש לכל אחד מאיתנו בנפש, זה החג האמיתי. לא צריך בשביל זה הרבה אנשים, לא צריך מסתכל גדול, לא צריך לאסוף קרשים, צריך לאסוף את כל כוחות הנפש ולהודות להשם שזכינו, שחוכמה כל כך נפלאה, מתגלה, ובדורות האחרונים רק הולכת ומוסיפה ומתגלה ומתפשטת בכל מקום. בהחלט. אז גם בתקופת הקורונה אפשר להתחבר לרבי שמעון בר יוחאי, ללמוד את תורתו, תורת החסידות, תורת הקבלה, פנימיות התורה, ובעזרת השם שנזכה לצאת מהתקופה הזו, ובכלל נזכה למשיח צדקנו תכף מיד. אמן, אני מבטיח, כבוד הרב קצבי, זה היה כל כך טוב ומרתק, שבלי נדר, אתה תבוא לפה ותמשיך את מה שהתחלת עכשיו, בתוכנית חדשה בשבוע הבא. שיש בצלי ברחת לי, עוד לא שמעתי אותך. אתה תחזור ותמשיך לדבר איתו גם בשבוע הבא בלי נדר. ככה רוצים אותך עוד ועוד, אז בוא נאמר שאנחנו קבענו להמשיך לדבר על הכל בשבוע הבא. נזכה להשלים את הזריזות הזו, בתקווה שהמהירות לא באה על חשבון האיכות. בהחלט. מבטיח, בלי נדר כך זה יהיה. תודה רבה. כבוד הרב קצבי, כל הכבוד, מצדיעים גם לך. ועכשיו מהחיבור שלך לחיבור הניגון, שזה יהיה חשוב גם מאוד, משהו של מיירון, ניגון. אנחנו לא נהיה במירון השנה, אז יש לנו פה אתכם בניגון, שנגנו לו משהו שקשור למירון, נכון? זה מתאים? אם זה נסיים? אנחנו נגן ניגון שנקרא דבקה דרוזית. דבקה דרוזית, בכבוד, בבקשה.
חי, מיוחד, שמח, אל תלכו לשום מקום. עם ערוץ 20, נמשיך על רקע הזה של הניגון, ניפרד מכם, להתראות.